בעזרת השם, נמשיך את הסיפור שאנחנו לומדים בסיפורי מעשיות, מעשה משבעת הקפצנים, ואנחנו עכשיו, היום, התחלנו בשבוע שעבר ללמוד את הסיפור של הקפצן החמישי. כמו שכבר הזכרנו בעבר, כך מקובל בברסלב, שהסיפורים של הקפצנים זה התורה הגבוהה ביותר שיש לנו מרבנו. זה יותר גבוה מליקוטי מוהר"ן, מכל השיחות, זה הסיפורים של הקפצנים. ואנחנו עכשיו לומדים את הסיפור של הקפצן החמישי, וקצת נזכיר, בגלל שאנחנו באמצע, ולא כולם היו, אז אנחנו נזכיר בקצרה את הסיפור, ונמשיך הלאה. הקפצן החמישי זה נקרא הקפצן שהוא בבחינת מועט המחזיק את המרובה, וכל קפצן מרמז על צדיקים מאוד גדולים שעוסקים בתיקון נשמות ישראל. דיינו, עוזרים לנו להתקרב לקדוש ברוך הוא, עוזרים לנו למצוא את דרך האמת. והקפצן מספר להם סיפור, ומתוך הסיפור הוא רוצה להוכיח את המעלה שלו. והסיפור הוא שפעם הייתה קבוצה אחת, קת אחת, הכוונה קבוצת אנשים, שחקרה אם יש אילן כזה שכל הבריאה תמצא את עצמה באילן. מה הכוונה? כל החיות ימצאו שם צל מתאים להם. כל העופות יהיה להם את הענפים המתאימים להם. ובאמת, הכוונה שבאילן הזה כל נברא ימצא את המקום שלו. מה הכוונה ימצא את המקום שלו? השלמות. שלמות של התענוג הגדול ביותר, העושר הגדול ביותר, שאין שום חסרון כלל. והקבוצה הזאת חקרה אם יש אילן כזה, והגיעו למסקנה שיש אילן כזה. ואז הם התחילו לחפש ולחשוב איך מגיעים אל האילן הזה. וכל אחד מהקבוצה סבר אחרת. היו כאלה שאמרו בוא נלך למזרח, היו כאלה שאמרו בוא נלך לצפון, למערב, לדרום. כל אחד אמר דרך אחרת, ולא ידעו באיזה דרך ללכת. עד שבא חכם אחד ואמר להם, עד שאתם שואלים באיזה דרך הולכים לאילן, קודם כל תשאלו מי ומי יכול להגיע לאילן הזה. כי לא כל אחד יכול להגיע לאילן, גם אם תדעו את הדרך זה לא יעזור. רק אם תדעו, רק אם האדם ראוי להגיע לאילן, הוא יכול להגיע לאילן. ואז הוא גילה להם את הסוד. הוא אמר, לאילן הזה יש מידות. ורק למי שיש את המידות של האילן, יכול להגיע לאילן הזה. אז צריך קודם כל לראות שיש את המידות של האילן. ואז הוא גילה להם. מה המידות של האילן? הוא אמר, לאילן יש שלושה שורשים. שורש אחד נקרא אמונה, שורש השני יראה, השורש השלישי ענווה, וגוף האילן זה אמת. אז הוא אמר להם, הוא גילה להם סוד. הוא אמר להם, מי שיש לו את המידות של האילן, הוא יכול להגיע אל האילן. כך הוא אמר להם. ואז הקפצן מספר שבקבוצה הזאת חלק באמת היה להם את המידות האלה וחלק לא היה להם את המידות האלה. ואז אלה שהיה להם את המידות ולכאורה היו יכולים ללכת, החליטו שהם לא הולכים. עד שלכולם לא יהיה את המידות של האילן, הם מחכים עד שלכולם יהיה את המידות של האילן ואז כולם ילכו ביחד. עד כאן אנחנו בשבוע שעבר דיברנו, נזכיר בקצרה, כי יש פה עוד כמה דברים שלא הספקנו לדבר בקטע הזה. כמובן, כמו שאנחנו יודעים, הסיפורים של רבנו זה משלים, זה רמזים לעניינים רוחניים מאוד מאוד גבוהים. ובעבר כבר אמרנו שכל מילה וכל מושג בסיפור מרמז על עניין מאוד עמוק. נתחיל להתבונן קצת מה הסיפור הזה, מה התוכן, מה המשמעות העמוקה של הסיפור הזה. אז רבנו מספר שהייתה קבוצה שחיפשו את האילן הזה שכל הבריאה, כל נברא, ימצא את מקומו באילן הזה. מה זה האילן הזה? האילן הזה מרמז, זה הזוהר הקדוש אומר, על מה שאנחנו קראנו בפרשת בראשית, שהקדוש ברוך הוא ברא בגן עדן את עץ החיים. עץ החיים זה התכלית, התכלית של כל הבריאה, התכלית שכולנו בעצם מחפשים, רוצים ומתגעגעים להיות במקום הזה. כי עץ החיים זה לא רק עץ כפשוטו, אלא הכוונה למדרגה ולעולם רוחני. שהעולם הזה שנקרא עץ החיים יתגלה לעתיד לבוא, בזמן שיבוא משיח צדקנו, אז אנחנו נתחיל לגלות את עץ החיים,
ועץ החיים זה המקום שבו כל הבריאה כולה, כל מי שיזכה לזה, כל הבריאה תמצא את השמחה, את התענוג ואת העושר השלם. שזה למעשה השכר שהקדוש ברוך הוא מכין לכל עם ישראל. ומי שיזכה מהגויים, מי שיהיה לו זכות, אז גם יהיה נכלל. לא במדרגת עם ישראל, אבל גם הגויים יש להם. יש גויים שגם יהיו בעולם השכר. לא בחילוק, בשינוי גדול מאוד מאיתנו, מעם ישראל. אבל אף על פי כן יש. וכולם למעשה, בפנימיות הלב, בפנימיות הנשמה שלנו, כולנו מחכים לעץ החיים, להתגלות עץ החיים. מדוע? כי עד אז, עד שהתגלה עץ החיים, אז יש את ההנהגה ואת המציאות של עכשיו. וההנהגה והמציאות של עכשיו נקראת, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום. אז כל יום ויום יש תוהו ובוהו חדש, ויש חושך חדש, ומשברים חדשים. אז זה ייפסק ברגע שתתחיל הגאולה ויתגלה עץ החיים. לכן, עץ החיים זה התכלית שאנחנו כולנו מחכים, אנחנו רוצים כבר לגמור עם התוהו ובוהו הזה. דוד המלך אומר, כל משבריך וגליך עליי עברו. ובאמת, בינתיים, מה העצה? מה העצה בינתיים? אז כתוב, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, התורה מיד אומרת לנו גם את העצה. ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. יש רוח אלוהים שמרחפת על פני המים. אנחנו צריכים להתחבר, מה שיכול לעזור לנו להמתיק קצת את הארץ הייתה תוהו ובוהו, זה רוח אלוהים מרחפת על פני המים. כמו שאומר בעל הטורים, גימטריה של רוח אלוקים מרחפת על פני המים, רוחו של משיח. זאת אומרת, הצדיק, על ידי ההתחברות שלנו עם הצדיק, אנחנו יכולים להמשיך המתקה לתוך התוהו ובוהו. אבל צריך לדעת, המתקה כן, אבל לבטל את זה אי אפשר לבטל את זה. רק משיח צדקנו יכול לבטל את הבחינה של בארץ הייתה תוהו ובוהו. וזה, כשהוא יבטל את זה, יתקיים, ויאמר אלוהים, יהיה אור ויהיה אור. אז יהיה האור. אז יתגלה האור הזה, זה למעשה העץ החיים. אז הקבוצה הזאת, שחקרה בדעתה, אם יש כזה דבר, וכשהגיעו למסקנה שיש, אחד מגיעים לשם, בעיקר זה הכוונה לעם ישראל. זה כל יהודי. בלב שלנו, בלב כל יהודי, יש את הרצון, את הכמיהה, את הגעגועים, אחרי עץ החיים. צריך לדעת, אין יהודי בעולם שלא מחפש את עץ החיים. יש כאלה שנוסעים למסיבות טבע בהודו. אז למה הם נוסעים למסיבות טבע בהודו? כי הם חושבים ששם יש את עץ החיים. באמת, מה האדם מחפש? האדם מחפש מצד הנשמה את התענוג השלם. יש טעות, היצר הרע מבלבל אותנו מאוד בעולם הזה, אז הוא מפנה את הרצונות שלנו, מפנה את הרצונות שלנו למקומות לא נכונים, למקומות של טעות. אבל בפנימיות, מה אנחנו באמת רוצים? אנחנו לא רוצים מסיבות טבע בהודו, אנחנו לא צריכים מסיבות טבע בהודו. באמת מה שאנחנו מחפשים זה עץ החיים. לכן הקבוצה הזאת, הקאט שמחפשת, זה עם ישראל. זה כל יהודי מחפש את זה. ואז הם לא ידעו באיזה דרך ללכת. לא ידעו אם ללכת בדרך צפון, דרום. מדוע? כי בלי התורה אין לנו מושג איך הולכים בדרך שנקרא דרך עץ החיים. איך הולכים לעץ החיים אנחנו לא יודעים. העולם הזה הוא כל כך מבלבל, הוא כל כך מטעה. כל רגע יש מחשבות לכיוונים אחרים. פעם האדם אומר, אם אני אלך בדרך מסוימת, זה האושר שלי. אבל הבעיה שאחרי שעתיים, פתאום הוא מוצא, הוא חושב דרך אחרת לגמרי. הדברים משתנים מאוד מאוד, משתנים בקיצוניות מאוד מאוד, ואנחנו לא יודעים באיזה דרך נלך. אנחנו מתבלבלים, אנחנו לא יודעים באיזה דרך ללכת. אומר רבנו, בא חכם וגילה להם את היסוד, את הסוד הזה, איך מגיעים לעץ החיים? מה הוא מגלה להם? הוא מגלה להם שאי אפשר להגיע אל האמת ואל התכלית ואל התענוג, אלא על ידי תיקון המידות. זה היסוד של הכל. הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה ומצוות, ובתורה יש חוכמה אינסופית. והמצוות, ברוך השם, תרי"ג מצוות ואין ספור פרטי המצוות, והדקדוקים, כמו שאנחנו קצת יודעים. וכל זה, זה בוודאי נותן לאדם דרך וכלים וכיוון איך להגיע לעץ החיים. אבל עם כל זה צריך לדעת, צריך לדעת. בלי תיקון המידות, זה מה שהחכם מגלה להם. בלי תיקון המידות לא יועיל לנו לא התורה ולא המצוות. היסוד של הכל זה מה שהחכם בא וגילה להם. שהם לא ידעו הם לא ידעו את זה. מדוע? כי העולם הזה הוא כל כך מבלבל, שגם אפילו שאדם לומד תורה הוא יכול להתבלבל. לכן צריך חכם שיגלה לנו מה באמת התורה אומרת לנו.
כי בלי החכם, שזה מרמז על הצדיקים הגדולים, אז בלי החכם אנחנו גם, יכולים לטעות גם בתוך התורה עצמה. ומה הוא בא ומגלה להם? היסוד של הכל, התיקון של הכל זה תאיר לדעת. כדי שהתורה תאיר, הלימוד התורה יאיר לנו, כדי שהמצוות יקדמו אותנו ויוליכו אותנו, אומר, לה, אומר להם החכם, היסוד של הכל זה תיקון המידות. וזה היה להם חידוש. היה להם חידוש שכל הדרך לעץ החיים זה קודם כל תלוי בתיקון המידות. ואז המידות הן מרובות מאוד, יש הרבה מאוד מידות, ואז הוא אומר להם, נכון שיש הרבה מידות לתקן, אבל כל המידות כולם עומדים על ארבעה, על ארבעה שורשים, ארבעה יסודות. ומי שרוצה לזכות, ללכת בדרך של תיקון המידות, שזה השראת השכינה וזה דרך עץ החיים, אז אומר להם החכם, שזה הצדיק, הוא אומר להם, לעבוד ולתקן את הארבע המידות האלה. ברגע שנזכה, ככל שאדם זוכה לתקן את הארבע המידות האלה, הוא זוכה ממילא ללכת בדרך עץ החיים. זה עצמו כבר מוליך אותו בדרך הזאת. ומה עם ארבע המידות? אז אומר להם, שלושה שורשים וגוף אחד של האילן. שלושה שורשים זה אמונה, יראה וענווה. והגוף האילן, שזה בעצם כל השורשים האלה, בונים את מה? את גוף האילן שזה אמת. בשבוע שעבר התחלנו לדבר על כל אחד מהשורשים. הספקנו לדבר על שתי בחינות, על אמונה ועל יראה. ואנחנו צריכים לראות מה רבנו מתכוון שאומר ענווה ואמת. מה כלול במושג ענווה? כי רבנו אומר שהעולם טועים להבין מה זה ענווה. כי ענווה, שזה המידה הטובה ביותר, רבנו בעצמו אומר, שהיא שורש כל המידות הטובות. מי שזוכה לתקן את המידה הזאת, ממילא זוכה לתקן את כל המידות שלו. בקל הוא יוכל לתקן את כל שאר המידות שלו, כי זה אין לך מידה. רבנו אומר, אין לך מידה טובה יותר ממידת הענווה. אז רבנו אומר, אבל צריך להבין מהי הענווה, כי האדם יכול לטעות. אדם יכול לטעות בהבנת מידת הענווה. אם הוא לא מבין את זה, הוא ודאי לא יכול לעבוד על זה, כדי לתקן את זה. לכן חשוב מאוד להבין את זה. רק נזכיר מה שדיברנו בעניין של האמונה והיראה. האמונה, על מידת האמונה, רבנו אומר, אצל העולם אמונה זה דבר קטן, אבל אצלי אמונה זה דבר גדול. רבנו מגלה לנו שההתחלת הדרך שלנו זה לדעת דרך האמונה. דוד המלך אומר בתהילים, דרך אמונה בחרתי, דרך אמונה בחרתי, מתי הוא בחר בדרך אמונה? אז דוד המלך אומר, כל יום אני בוחר ללכת בדרך האמונה, כי כל יום ויום האדם צריך להתחדש בעבודת האמונה. מהי עבודת האמונה? עבודת האמונה בכלליות היא שזוכים לקשר, אנחנו זוכים לקשר את עצמנו מתוך המציאות שעוברת אלינו היום עם הקדוש ברוך הוא. ואנחנו בדרך כלל חושבים, אם היום זכיתי, נגיד שלושה ימים רצוף, זכיתי לקשר את עצמי עם הקדוש ברוך הוא, אז זה מובטח לי כבר שיש חזקה, כתוב בגמרא, שלושה ימים, שלוש פעמים זה חזקה, שלושה ימים זה חזקה. אבל באמת עבודת האמונה זה לא כך. מדוע? כי כל יום ויום מתחדש לנו עבודה חדשה בזה. אדם פותח את העיניים בבוקר, אומר מודה אני, נופלת לו פתקה על הידיים, ואומרת לו איזה הסתרות פנים אתה הולך לעבור היום, איזה צמצומים אתה הולך היום לעבור, כדי לזכות, כדי שתוכל לעבוד על האמונה. עבודת האמונה זה שאנחנו זוכים במחשבה, בדיבור, בהרגשת הלב שלנו, לקשר את עצמנו עם הקדוש ברוך הוא בתוך המהלך שלנו ביום יום. מה שעובר עלינו במשך היום, וכל אחד עובר ניסיונות וקשיים, אם זה מצא תאוות, מידות לא טובות, או שאר ההסתרות שיש בעולם הזה, השורש של כל התורה, יתר על כן, הבן אומר שורש כל הבריאה, לשם כך העולם נברא. למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם באופן הזה ובדרך הזאת? כדי שעם ישראל ירד לעולם הזה, להסתרה הזאת, והתחבר עם הקדוש ברוך הוא מתוך המציאות הזאת. אז כתוב בספרים הקדושים, ואין לך עבודה יותר גדולה לפני הקדוש ברוך הוא, שאדם זוכה מתוך מציאות של הסתרת פנים להתחבר איתו. יש אחד מגדולי המקובלים לפני 120 שנה בערך היה, קראו לו הרב אלישיב, זה הסבא של הרב אלישיב הפוסק, הוא חיבר סדרת ספרים שנקראת לשם שמו והחלמה. הוא כתב באחד הספרים שלו, הוא אומר שהקדוש ברוך הוא גילה ליעקב אבינו, זה כתוב ברבנו ארי כותב את זה, שהקדוש ברוך הוא גילה ליעקב אבינו שב-20 שנה שהוא היה בבית לבן,
ב-20 שנה אלה שהיה בית לבן, הוא תיקן את כל העולמות, מהשורש העליון ביותר עד סוף כל העולמות. את כל העולמות יעקב אבינו תיקן ב-20 שנה. אז הכותב על זה, על לשם שבו בהחלמה, הוא אומר, לכאורה זה פליאה גדולה. 20 שנה, מה היה? בכל ה-20 שנה האלה, מה עבר על יעקב אבינו? מה אומר? בקיץ החלני חורב, בחורף קור וקפור, כל ה-20 שנה האלה, במה עוסק יעקב אבינו? יעקב אבינו, קודם כל הוא רואה צון. אז כל היום יש לו עבודה, הוא רואה צון, צון לבן. מה קורה בלילה? טוב, אולי הוא קם חצות, אולי הוא מתבודד כל הלילה, לומד תורה כל הלילה. אבל התורה מספרת לנו, איך שהוא בא הביתה, יש לו 4 נשים. 4 נשים ו-11 ילדים. אז עכשיו, איך שהוא מגיע, הוא רק מכניס את הכבשים לתוך הדיר, אז עכשיו יש לו בעיה, אם לאן הוא הולך? לבילה שאומרת לדן יש כאבי בטן, או ללאה שאומרת יהודה עושה לה בעיות. יהודה הוא מאז שהוא הילד קטן, הוא כולו אש. זה גור אריה יהודה. אז עכשיו הוא לא יודע לאיזה אמא, לאיזה ילד ללכת. אז כל לילה הוא צריך להיות עם אנשים, לעזור עם הגידול לילדים. 20 שנה עוסק בזה יעקב אבינו. לפני 20 שנה האלה, יעקב אבינו היה בישיבת שם ועבר. כתוב, חז"ל אומרים, 14 שנה למד תורה, לא ישן. לא ישן, מה איך הוא לא ישן? יש כזה דבר, יש מדרגה רוחנית כזאת, שאפשר לנמנם כמה דקות ולהמשיך מיד, להתחדש מכמה דקות של מנוחת הנפש. אבל זה כמובן רק יעקב אבינו יכול להיות במדרגה כזאת. יעקב, דוד, אבל... אז כתוב, זה אומר על לשם דבר פלא. מלא, אם הקדוש ברוך היה אומר ליעקב אבינו, שהיית ב-14 שנה בישיבת שם ועבר, תיקנת את כל העולמות, אז אפשר להבין. תורה של יעקב אבינו זה תורת אמת. תיתן אמת ליעקב. אבל אומר הלשם, הפלא הגדול, מתי הקדוש ברוך הוא אמר לו תיקנת את הכל? ב-20 שנה שהיית בית לבן. בית לבן, ישיבת שם ועבר, זה היה המקום הכי קדוש בעולם אז. הבית של לבן היה המקום הכי טמא בעולם. 20 שנה הוא היה במקום הכי טמא בעולם. עובר עליו כל המשברים והגלים. כתוב שלבן היה מרמה אותו באין ספור רמאויות. לבן היה מרמה את יעקב אבינו. וגם, הוא צריך לעבוד, גם צריך לדאוג לנשים, 4 נשים, 11 ילדים, הכל, כל הסיפור הזה, אומר הלשם, הפלא הגדול, שמה הוא תיקן את כל העולמות, לא ב-14 שנה, ב-20 שנה בבית לבן הוא תיקן את העולמות. אומר הלשם שבו בהחלמה, שבדורו היה גדול המקובלים האשכנזים, הוא אומר בלשון הזאת, ודע שאין לך עבודה יותר גדולה לקדוש ברוך הוא, ממה שאדם זוכה לעמוד, בעמקי הסיטרא אחרא, והקליפות סובבות אותו מכל צד וכל כיוון, ומשם הוא מתחבר עם הקדוש ברוך הוא, ומתחזק באמונה, אין לך עבודה יותר גדולה מזה. זה העבודה הכי גדולה. לכן, הלשם אומר, 14 שנה שהוא למד תורה, למה 14 שנה? למה לפני שהוא הלך ללבן 14 שנה הוא הלך ללמוד תורה? שהוא יוכל לעשות את העבודה של ה-20 שנה. לכן 14 שנה זה היה הכנה לעבודה האמיתית. לעבודה שלו בבית לבן. כל כך גדול בעיני הקדוש ברוך הוא, הדבר הזה, המציאות, שאדם עובר עליו, ברוך השם, בדור שלנו, אין ספור משברים וגלים, עובר על כל אחד ואחד מאיתנו, כל משבריך וגליך עליי עברו, ושזוכים להחזיק באמונה, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, מתוך המציאות הזאת, אין דבר, זה אומר הלשם, ואין לך דבר יותר גדול מזה. ובאמת, אם היינו רואים, בעיניים, שנייה אחת, מה שהלשם אומר, לא היה לנו שום בחירה, לא היה לנו שום יצר הרע. היינו פה 120 שנה, עובדים את הקדוש ברוך הוא, 24 שעות ביממה, בלי הפסקה. היינו רואים מה פועל התחזקות שלנו, כשאנחנו נמצאים פה. לכן, זה היסוד של האמונה. היסוד של האמונה זה, שמכל מצב, מכל מקום, מכל מה שעובר אלינו, האדם זוכה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. אבל לפעמים יש מצבים שאדם לא זוכה. לפעמים לוקחים לאדם את השכל, מרוב מה שעובר עליו ניקח לו השכל. אז מה יהיה? מה הדין של עכשיו שבוע שבכלל שכחתי מהקדוש ברוך הוא? אם ביום השמיני חזרת לקדוש ברוך הוא, אז תיקנת את כל השבוע. העיקר זה שתמיד האדם חוזר אל האמונה, חוזר אל הקשר עם הקדוש ברוך הוא. זה הכלל. זה הכלל הגדול בדבר הזה. אז זה מה שאומר להם. השורש הראשון, של תיקון המידות, זה אמונה
כמו שדוד המלך אומר, דרך אמונה בחרתי. כל יום צריך לבחור מחדש בדרך האמונה. למה צריך לבחור מחדש? אתה לא יודע מה ילד יום. אנחנו יודעים מה, איזה ניסיונות מחכים לנו מחר, בעוד שבוע, אדם לא יודע. צריך לקבוע בלב. לא משנה מה יעבור עליי, בכל מקום, בכל מצב, אני מתחבר עם הקדוש ברוך הוא. אז זה הנקודה הראשונה. הנקודה השנייה זה יראה. רבנו, בכמה תורות, בכמה שיחות, רבנו מעמיד את עניין היראה, תיקון מידת היראה במקום מאוד מאוד גבוה. הוא נותן לזה חשיבות מאוד גדולה. שמעתי לפני כמה שנים, מהרב אילן שליטה שהוא אמר, שכדי לזכות לקדושה, לאמונה אמיתית, אדם צריך ללכת בדרך של תיקון היראה. מה זה היראה? מה זה תיקון היראה? היראה זה פחד. בפשטות, יראה זה פחד. הפחד זה כוח שהקדוש ברוך הוא ברא בלב שלנו. כל אדם מפחד. כל אדם יש לו את הפחד שלו. גם אנשים שהם מאוד גיבורים ואמיצים, יש לזה גבול. עד גבול מסוים הם לא מפחדים. אבל ודאי שיש מצבים ודברים שכל אדם יפחד. שכל אדם יפחד מזה. העמידה הזאת של הפחד, שהקדוש ברוך הוא ברא בתוכנו, בשביל מה בעצם הקדוש ברוך הוא ברא? למה הקדוש ברוך הוא ברא בתוכנו את מידת היראה והפחד? אומר רבנו בתורת תתוו, בחלק ראשון בליקוטי מוהר"ן, שהתכלית של מידת הפחד זה ליראה את השם הנכבד. לפחד מהקדוש ברוך הוא. להרגיש יראה כלפי הקדוש ברוך הוא. אבל היצר הרע, מה הוא עושה היצר הרע? היצר הרע הפיל. הפיל את מידת היראה למטה, וזה נקרא יראות נפולות. מה הם יראות נפולות? שאנחנו מפחדים מדברים בעולם הזה. יש בן אדם מפחד מאריה, יש אדם מפחד מטילים של החיזבאללה או של החמאס, יש אחד שמפחד מכלבים, ויש כאלה שמפחדים מחתולים. יש נשים, את האירוע עכבר, והוא רחום מחפר עבון מה שיהיה בבית, זה מתרוצץ עכבר בבית. אז כל אחד מפחד, כל אחד יש לו איזשהו פחד מדברים בעולם הזה. אומר רבנו, כל מיני הפחד שאדם מפחד בעולם הזה, זה נובע מיראה נפולה. היראה נפלה. מדוע? כי באמת, במקום המתוקן, ודאי שזה רק צדיקים גדולים זכו לזה, אבל במקום המתוקן, אדם זוכה ליראה את השם הנרבד, שכל הפחד יהיה אך ורק מהקדוש ברוך הוא. ויש מדרגה כזאת, יש מדרגה שאדם זוכה לפחד אך ורק מהקדוש ברוך הוא. שמעתי לפני כמה ימים סיפור מהרב זילברשטיין, שהוא סיפר שפעם הרבי הקודם מתולדות אהרון נסע לטבריה איזשהו עניין מסוים, לעשות איזה תיקון בדרכים של לכהנים, והוא הלך עם ראש עיריית טבריה לראות, הם יצאו לשטח לראות את הדרכים. איך שהם יצאו מהאוטו, הוא סיפר שהתקרבו אליהם קבוצה של כלבים, אומר, היה ספק מי יותר גדול, אדם, כלב, איזה משהו, איזה קבוצה של כלבים מאוד מאוד מפחידה. ראש עיריית טבריה מיד נכנס לתוך האוטו בבעלה לסגור את הדלתות, והוא מצפה שגם הרבה ייכנס לשם. הרבה הפוך, הלך לקראת הכלבים. איך שהם ראו אותו, איך שהם ראו את הרבה, כל הכלבים הסתדרו ככה בעצם, עמדו על מקומם, כמו חיילים ממושמעים, רצו לשמוע מה הרבה רוצה להגיד להם עכשיו. אז אחר כך שאל אותו ראש העירייה, אמר לו, כל העיר נסערה מהסיפור הזה, והתאום כל העיר. אז שאל אותו ראש העירייה, את הרבה, איך זה נעשה? איך הם, למה הכלבים עכשיו לא... אומר, אני ראיתי אותם, אני, לפני שהם נובחים ורצים אליי, אני כבר חצי מת. רק פותחים את הפה, אני כבר בית גבור, אתה הולך לקראתיו. אז הוא אמר לו, דבר נפלא. אמר לו, תדע לך, כל כוחות העולם, כלבים, ערבים, עריות, טילים, פצצות אטום, הכל פועלים בעולם לפי מה? לפי הלב של האדם היהודי. הוא אומר, אם אדם זוכה לקדושה בלב, אין כוח ואין מציאות לשום דבר. אין טילים בעולם, אין אטום, אין עריות, כולם, העריות הופכים להיות חתלתולים. ברגע שאדם זוכה לנקיות בלב, כל הבריאה כולה מתבטלת אליו. זאת אומרת, כל הכוח של איזשהו מציאות להפחיד אותנו, או להזיק לנו, היא נובעת מאיזו מציאות שקורית בתוכנו. אם הלב שלנו נקי ממידות רעות, אם הלב שלנו נקי מתאוות מיותרות של העולם הזה, כל הבריאה מתבטלת אל האדם היהודי. כמו שהיה, שהקדוש ברוך הוא השליט את האדם על כל חיות השדה.
מה שירדנו, מה שירדנו, זה גורם לנו לפחד, או בכלל להיות ניזוקים על ידי משהו בבריאה. ויש סיפורים ידועים על צדיקים, שהיו נתקלים בכל מיני חיות מאוד מסוכנות, או מצבים מאוד מסוכנים, ולא היה להם שום פחד בלב מהדבר הזה. מדוע לא היה להם פחד? לא מהנקודה שהם אמיצים, הם גיבורים, הם יכולים ללכת מכות, הם יודעים כל מיני שיטות לחימה. לא מהמקום הזה הם לא פחדו. הם לא פחדו מהמקום הזה שהם ידעו בשלמות הלב, אין רשות לאותו מציאות להזיק להם. לכן לא פחדו לא מערבים, לא פחדו מהריות, לא פחדו מחיות טורפות. כי הצדיקים יודעים, כל האפשרות להפחיד או להזיק, זה נובע ממציאות הלב שלי. אם הלב שלי נקי, הצדיק יודע את זה. הלב שלי נקי, אין שום רשות לאף אחד להפחיד אותנו. אז זה מה שרבנו אומר, בחלק ראשון, אומר רבנו, שאדם צריך לדעת כלל גדול בדבר הזה, בפרט בדור שלנו, ש-50% סובלים מחרדות, עוד איזה 30% סובלים מפחדים, ויש עוד איזה 20% של ברסלב שמסתובבים בשדות. כולם גם מסתובבים עם כל מיני חרדות ופחדים. רבנו אומר, פחד, צריך לדעת, פחד או חרדה זה לא דבר טבעי, יש פה איזה בעיה בנפש. רבנו אומר לו משהו אחר לגמרי. רבנו אומר, פחד וחרדה זה גזרה שגזרו על האדם משמיים. צריך לדעת, כל פעם שאדם מפחד, גזרו עליו משמיים לפחד. מה הכוונה? מה הכוונה? גזרו שעכשיו איזה כלב מביל יפחיד אותו. או, ואם יש לו גזרה אחרת, יכולים לגזור על חתול קטן שיפחיד אותו. זה לא משנה. כי הפחד, במהות הפנימית שלנו, אנחנו באמת לא מפחדים משום דבר. אז אם קורה שאנחנו מפחדים, זה גזרה משמיים. זה רבנו אומר, בבית דין של מעלה קבעו, פלוני בן פלוני שגר ברחוב זה וזה, בשעה 10 בלילה יפחד מחתולים. פתאום הוא יקבל פחד מחתולים. זה אכברים, לא משנה ממה. כי זה גזרה, זה לא דבר טבעי. זה רבנו מגלה לנו, זה סוד מאוד גדול. כי כל העולם אומרים, אם אדם מפחד, זאת אומרת שיש לו איזו מציאות נפשית מסוימת. רבנו אומר, לא, זה לא מציאות נפשית. אם אתה מפחד, גזרו עליך משמיים לפחד. זה חידוש מאוד גדול, מה שרבנו אומר. אז השאלה שמיד מתעוררת, איך מתקנים את זה? איך זוכים? אז צריך לדעת שלתקן את הפחד ולתקן את החרדות, זה לא שצריך עכשיו להיות אמיץ כנגד הדברים, אלא לתקן את הפחד ואת החרדות, צריך להסתדר עם הבית דין של מעלה. כי הוא גוזר עלינו להיות בפחד. אז צריך להסתדר איתו. זה סוד שרבנו מגלה לנו את הדבר הזה. איך מסתדרים עם הבית דין של מעלה? אז רבנו אומר לנו, מכיוון שהבית דין של מעלה רואה שבן אדם מתנהג לא בסדר. למשל, מדבר עם חבר שלו, עם אשתו, עם הילדים שלו, כועס, טוען טענות, רב, וכן הלאה, לא בצדק. לפעמים צודקים, אבל זה קורה אחת ל-70 שנה שהאדם צודק בכעס שלו. זה נקרא בית דין קטלני, אחת ל-70 שנה, מוציא להורג. אז אחת ל-70 שנה מותר לאדם לכעוס. אדם צריך לראות, לזכור פעם אחרונה מתי הוא כעס, חכות 70 שנה, עוד 70 שנה מותר לו לכעוס. אז כשאנחנו מתנהגים לא בסדר, בשמיים מסתכלים עלינו. מסתכלים עלינו. רבנו אומר כך, באמת, למעלה, יש בתי דין ששופטים אותנו איך אנחנו מתנהגים. וההנהגה כלפינו היא לפי איך שאנחנו מתנהגים. כמו שחזל אומרים, במידה שאדם מודד, מודדים לו. אדם כועס, מקפיד, מעורר דינים עליו. אדם מוכל, אדם סלח, אדם מסתכל בעין טובה, מרחמים עליו. זה ממש ככה, צריך לדעת. החוק של החיים זה לא כל מיני שיטות פסיכולוגיה ופילוסופיה. החוק של החיים, חזל מגלים לנו. במידה שאדם מודד, מודדים לו. אתה סולח, אתה מרחם, מרחמים עליך. אתה כועס ומקפיד, הם כועסים עליך ומקפידים עליך. אבל לפי האמת, יש לנו את המידות האלה. לכולנו יש את המידות האלה. כעס, הקפדה, קנאה, תעבוד וכן הלאה. איך אפשר, כשיש לנו את המידות האלה, לזכות להיפטר מהדין למעלה? אומר לנו רבנו, שיש דין למטה, אין דין למעלה. זה כלל וחוק בבריאה. צריך לדעת את זה, זה כלל עצום ונפלא הדבר הזה. אומר רבנו, באמת בקל, אדם יכול להיפטר מכל הדינים שיודעים מלמעלה. איך אדם ייפטר מכל הדינים שיש למעלה? שיש דין למטה, אין דין למעלה. מה זאת אומרת? מה זה דין למטה? אומר רבנו, דבר פשוט, תשפוט את עצמך איך אתה מתנהג. שתדע אתה, מה הבעיה? אין אדם שלא טועה. אין אדם שלא טועה בהתנהגות שלו, במידות שלו. כולנו בני אדם,
הגמרא אומרת, אדם מועד לעולם, מועד לעולם, הכוונה, כמה משמעויות. אחד המשמעויות, מועדים לעולם להיכשל. אנחנו תמיד, בבחינת יכולים להיכשל. אם משה רבנו כועס על עם ישראל, והקדוש ברוך הוא אומר לו, טעית בזה שכעסת, אז מה אנחנו נגיד? אז ודאי שאנחנו טועים, טועים. אומר רבנו, אף על פי שאנחנו טועים, אפשר לתקן את זה בקלות. איך? תשים לב איך התנהגת. תעשה חשבון עם עצמך. תעשה חשבון עם עצמך איך התנהגת, ואחר כך תגיד לקדוש ברוך הוא, מכילה, אני מצטער שהתנהגתי ככה, אני אעשה את כל ההשתדלות, ואני מבקש גם עזרה, שאני לא אחזור על זה. הבעיה, רבנו מגלה לנו יסוד מאוד מאוד עמוק, הבעיה לא שאדם כועס, אדם לא שומר על העיניים, לאדם יש בלבולים, ודאי שלכל אחד יש את זה, ובוודאי ובוודאי שבדור שלנו, לכל אחד יש את מה שהוא צריך לעבור. אומר רבנו, הבעיה היא שאדם לא עושה חשבון נפש עם עצמו. אם אדם לוקח לעצמו בלי נדר כל יום, אני עושה רבע שעה חשבון. איך התנהגתי במשך היום? לא משנה, אפילו אם לא תזכור את הכל. אתה עושה את ההשתדלות שלך, אתה עושה ההשתדלות לזכור. ברגע שאדם עושה חשבון למטה, אין דין למעלה. זה כוונת חז"ל, כשיש דין למטה, אין דין למעלה. יתר על כן, יותר מזה, כתוב בזוהר הקדוש, ומישהו מרי דחושבנה, מרי דחושבנה, הכוונה, מי שעושה חשבון הנפש עם עצמו, איך הוא מתנהג, ויודע לבקש סליחה עם הקדוש ברוך הוא, אם זה שייך, אולי צריך גם לבקש סליחה ממישהו אחר, שהתנהגנו אליו לא יפה, זה נקרא מרי דחושבנה. אומר הזוהר הקדוש, מישהו מרי דחושבנה, לעתיד לבוא, אין שום בית דין שדן אותו, אלא הקדוש ברוך הוא. ומי שהקדוש ברוך הוא דן אותו, יוצא זכאי בדין. לכן דוד המלך מבקש מהקדוש ברוך הוא, ומשפטי לפניך יצא. דוד המלך ידע את הסוד הזה, הוא רוצה שרק הקדוש ברוך הוא ידון אותו. מי שהקדוש ברוך הוא דן אותו יוצא זכאי. כל אחד, כל יהודי, מהגדול ביותר עד הקטן ביותר, יכול לזכות לזה. ולא לא, לא עכשיו לעשות דברים, להפוך עולמות. בדבר פשוט, להיות מרי דחושבנה. אז הבן אומר, שני דברים אנחנו מרוויחים, שאדם עושה חשבון נפש עם עצמו. זאת אומרת, חשבון נפש, הכוונה, יש לנו מידות לא טובות, יש לנו תאוות מיותרות, יש לנו כל מיני מחשבות לא טובות עובר לנו במשך היום, אני משתדל לשים לב, יש לי זמן במשך היום שאני משתדל לשים לב איפה טעיתי, איפה נכשלתי, איפה התנהגתי לו בסדר, אני שם לב לזה, מבקש סליחה על הדבר הזה, מקבל עצמי בלי נדר, אני אעשה את כל ההשתדלות שאני לא אחזור על זה, גם מבקש שיעזרו לי משמיים. זה נקרא מרי דחושבנה, וזה עבודת המשפט שרבנו אומר. אומר רבנו, מה אתה מרוויח? א', רבנו אומר, בתורת ת"ו, חלק ראשון, על ידי זה אתה מעלה את מידת היראה לשורשה. אדם שיתמיד בזה, לאט לאט יפסיק לפחד. אני רוצה להגיד לכם, מניסיון שלי, מניסיון של אחרים, אנחנו ראינו את זה. אדם שעושה את זה כל יום, לאט לאט מפסיק לפחד מדברים בעולם הזה. כי כל הדברים שאנחנו מפחדים, זה גזרה, זה לא דבר טבעי. זה לא שהנפש צריכה, הוא כזה אדם רגיש, הוא מפחד. לא, זה לא כך. פחדים זה גזרה מלמעלה. אדם עושה חשבון נפש, מי שמתמיד בזה, לאט לאט מסירים עליו את הפחדים. זה נקודה ראשונה. נקודה שנייה, רבנו אומר, לא רק בעולם הזה אתה מרוויח. אתה מרוויח שבכל אחד ביתו ובזמנו, צריך למסור דין וחשבון על מעשיו. רבנו אומר, אתה תצא זכאי בדין. זה עצה כל כך עמוקה, כל כך נפלאה, אבל היצר רע מכן, גורם לנו להקל ראש בעצה הזאת. ובאמת, כמה דברים האדם חוסך מעל עצמו. וכשאדם בכלל לא נוהג לעשות חשבון נפש, אז כתוב בספרים הקדושים שזה מוסיף עוד הרבה הרבה צרות, לא רק פחדים. כל מיני גזרות שעוברות על האדם וכל מיני דינים שיש על האדם, הכל מתחילים מזה שאדם לא עושה חשבון נפש עם עצמו. לכן, הבנו אומר, לתקן את מידת היראה, שזה על ידי חשבון הנפש, זה אחת העבודות הגדולות ביותר בחיים. אשרי מי שזוכה בעולם הזה, לעשות חשבון נפש על ההתנהגות שלו. זה המידה השנייה. המידה השלישית, זה, הבן אומר, זה השורש השלישי, זה הענווה. וכמו שאמרנו, זה צריך להבין מהי הענווה. הענווה, הבן אומר, אין לך מידה טובה יותר ממידת הענווה. אבל צריך להבין מהי מידת הענווה. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, דבר ראשון צריך לדעת שמידת הענווה מתחלקת לשתי תחומים. שתי בחינות יש במידת הענווה.
יש ענווה בין אדם למקום, ויש ענווה בין אדם לחברו. זה שתי בחינות, שתי עבודות במידת הענווה. נתחיל מהענווה בין אדם לחברו. הענווה בין אדם לחברו זה לאט לאט ללמד את עצמנו ולהפנים את זה לתוך הלב שלנו, להסתכל בעין טובה על כל יהודי. לדון כל אדם לכף זכות, ולא להרגיש את עצמנו יותר טובים מאף אדם בעולם. זה נקרא ענווה בשלמות. משה רבנו לא החזיק שהוא טוב משום יהודי בעולם. העבריין הכי גדול, משה רבנו יגיש של מה? בסדר, יש לו יצרה, יש לו כל מיני תיקונים שצריך לעשות בעולם. ואני כרגע קצת ניצלתי מזה. אז בגלל זה אני יותר טוב? לא. בגלל שהקדוש ברוך הוא לא מעמיד אותי בניסיונות. וזה יסוד מאוד גדול. לכל יהודי, לכל אדם, נקבע בששת ימי בראשית, יש אומרים אפילו, נגיד את זה בשם הרשש, היום זה יום הפטירה שלו, אז הרשש כותב בספר נהר שלום, שכל הניסיונות שעוברים על כל יהודי עד ביאת משיח צדקנו, נקבעו עוד לפני בריאת העולם. זה עוד לפני שהקדוש ברוך הוא, לפני בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, הקדוש ברוך הוא אמר, קודם כל אני קובע את הניסיונות. קודם כל אני עושה לכל יהודי את המשברים, אחר כך אני אברא את העולם. זה כתוב בספר נהר שלום של הרשש, שכל המשברים נקבעו אז, בשבוע שלפני בריאת העולם. אז אנחנו צריכים לדעת, אנחנו רואים את החיצוניות, אנחנו לא רואים את הפנימיות של האדם. אתה יודע מה נגזר על האדם, מה האדם צריך לעבור בעולם הזה. לפעמים אנחנו רואים בן אדם, לא מתנהג בסדר, לא מדבר יפה, כועס, זורק אבנים על אחרים, לפעמים מרביץ מכות, כל מיני התנהגויות. או יש איזה בן אדם, כל היום הוא רק מסתובב עם תאוות, וכן הלאה וכן הלאה. צריך לדעת, גם אותו, אתה לא מבין. מה אתה רואה? אתה רואה עכשיו את ההתנהגות שלו. אבל למה הוא מתנהג ככה, כמו שהוא מתנהג, זה צריך, או אם קיבלת את הנשמה של המשיח, אתה יכול לדעת למה הוא מתנהג ככה. אם עוד לא קיבלת את הנשמה של המשיח, אתה לא יכול לדעת למה הוא מתנהג ככה. כי זה סוד גדול. רבנו ארי אומר, אין לך סוד יותר גדול בכל הקבלה מסוד הנשמות. מה כל נשמה צריכה לעבור, זה הסוד הכי גדול. כי הקדוש ברוך הוא רוצה, אומר, כתוב באחד הספרים הקדושים, פרי הארץ, הקדוש ברוך הוא רוצה שמלכותו, האמונה, שיהודי יתחזק באמונה, בכל מצבי הבריאה. כלומר, בכל המציאות של כדור הארץ, הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה יהודי שיגלה את המלכות שלו שם. אגמה, אותך לא שלחו עכשיו לאיזה פסטיבל בריו די ג'נרו, לא שלחו אותך לשם, והקדוש ברוך הוא אומר, אני נותן לך עבודה יותר קלה, אבל אני שולח פלוני שאתה רואה אותו שם, אני שולח אותו לגלות את המלכות שלי שם. אז מה הבן אדם? אומר פרי הארץ, תיזהר לא להסתכל עליו מגבוה. למה? כי באמת, באמת, מה שהוא נמצא במצב הקשה הזה, זה לא בגלל שאתה יותר טוב ממנו, אתה לא נמצא שם. אלא כי הקדוש ברוך הוא לא מביא אותך לשם. אומר פרי הארץ, ואם הקדוש ברוך הוא ייקח צדיק גדול, ויביא אותו למקומות האלה, יעשה עבירות פי מאה מאותו יהודי. ככה כתוב ספר פרי הארץ. ייקח צדיק גמור, ישים אותו בניסיונות האלה. אני לפני כמה שנים שמעתי מהרב ברלנד שליטה שהוא אמר, הוא דיבר על קבוצה, אני לא אזכיר את שמם, הקבוצה של צדיקים מאוד גדולים, אנחנו מכירים אותם, באמת צדיקים מאוד גדולים. אז הוא אמר, אז הרב אמר, אבל הם נולדו בארוך השם, במקומות של קדושה ותארה מאוד מאוד גבוהה. אז הרב אמר, ולמה הם לא נולדו בתל אביב? הוא אומר, כי הם לא יכולים לעבור את המעברים של תל אביב, לכן הם נולדו איפה שהם נולדו. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא יודע, הם נשמות עדינות, הם לא יכולות לעבור את מה שהבעלי תשובה צריכים לעבור, לכן הם לא כאלה נשמות גבוהות, לכן הוא לא יכול להוריד אותם לכאלה מקומות. ככה הרב אמר. אז זה כתוב בספר פרי הארץ, שמה שהעין רואה, צריך לדעת, מה שהעין רואה, העין רואה הטעיה, זה אלמה דשיקרה, אתה לא רואה שום דבר. ראיתי בכמה ספרים קדושים שכתוב, שהיום יכול להיות שבן אדם מסתובב, בן אדם מסתובב לך באיזה שוק, לא יודע, סוחר, מוכר עגבניות, הולך עם ג'ינס, הולך עם חולצת טריקו, אולי יש סייעתא דשמיא, יש לו איזה גם טלית קטנה ועוד איזה כיפה, הבן אדם הזה זה בגלגול הקדם, היה תנא, היה אחד מהתלמידים של הבעל שם טוב. איך זה יכול להיות? אז למה הוא ירד לכזה מקום? אם הוא היה תנא, למה הוא ירד לכזה מקום? ראיתי מובא בספרים דבר נורא. יש צדיקים, היו צדיקים גמורים, צדיקים קדושים, גמורים, עלו לשמיים. הקדוש ברוך הוא אמר להם, הנה, יש לכם את כל הגן עדן. מה הם ראו? הם ראו שיש להם גן עדן, הכל בסדר, אבל הם לא עבדו את הקדוש ברוך הוא מתוך מציאות של הסתרת פנים.
הם עבדו את הקדוש ברוך הוא במצב של התגלות. הם, שלמעלה הם ראו את גודל המעלה לעבוד את הקדוש ברוך הוא מתוך מציאות של הסתרה, אז אמרו לקדוש ברוך הוא, רגע, רגע, אבל אני הפסדתי את העבודה מתוך הסתרה. הקדוש ברוך הוא אומר, מה אני אעשה? לא גזרתי עליך עבודה מתוך הסתרה. זה, הוא אומר, יש לי כמה בעייתים, הם יעבדו אותי בתוך הסתרה. למעלה הצדיקים, יש צדיקים שהגיעו למעלה, אמרו, לא, אנחנו לא מוכנים לוותר על לעבוד אותך מתוך הסתרה. זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא, נו, מה אתם רוצים? אנחנו רוצים לרדת בחזרה. תוריד אותנו בתשעין עין וב, אנחנו רוצים להיות בני 25 בתל אביב, עם כל הניסיונות של תל אביב. הם ביקשו את זה. יש נשמות שהיו צדיקים נוראים. הם לא עבדו את הקדוש ברוך הוא כזה מציאות של הסתרה, הם בחרו לרדת לתוך ההסתרה הזאת. מדוע? מדוע הם בחרו? מה עכשיו, אנחנו נמצאים פה, אנחנו רק אומרים, שיבוא כבר משיח, די, שניפטר מכל הצרות האלה. הייתי בשם אחד הצדיקים שהוא כותב, פה בעולם הזה, שאדם עובר את כל המשברים והגלים, אז הוא רוצה שכבר יבוא משיח וזהו, שניפטר כבר מכל התלאות שלנו. אבל כשאדם מגיע למעלה, כל הראייה משתנית לגמרי. ואז, כשאדם מגיע למעלה, הוא רואה איזה גודל של עבודה, איזה חשיבות, איזה דבר גדול נעשה, שיהודי מתחזק באמונה מתוך הסתרה. אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני עבדתי אותך, אבל לא עבדתי אותך בהסתרה. לא מוכן להפסיד את העבודה הזאת אליך מתוך הסתרה. תוריד אותי לתוך ההסתרה הזאת. אז יש כאלה שהקדוש ברוך הוא קיבל, הם היו כאלה צדיקים שהרצון ירעב יעשה, לא אמרה לקדוש ברוך הוא, אמר, טוב, תרדו. אז יש כזה, כאלה שמסתובבים. מסתובבים עכשיו פה בתל אביב, חולון, בת ים, אתה לא יודע בכלל איפה מבולבלים לגמרי, אבל אומרים, אנחנו רוצים לעבוד את הקדוש ברוך הוא, יכול להיות שהוא היה אדמור בגלגול הקודם, היה אחד מתלמידי הבעל שם טוב בגלגול הקודם. אז סיפרתי לפני כמה חודשים, היינו באיזשהו מקום, באיזה עיר קצת רחוק מפה, אחרי השיעור, ניגש אל היהודי, איזה יהודי, ככה, לבוש עם ג'ינס, חוצת טריקו, לכן אמרנו את זה קודם, את הדוגמה הזאת, כי בגלל מעשה שהיה, ואמר לי, אני רוצה להגיד לך חידוש תורה. אמרתי לו, בשמחה. אמר לי, זה חידוש תורה, באמת מאוד יפה. אמר לי, זה חידוש יפה, טוב, זהו, והלך. אחרי זה, הראש כולל שלהם, לקח אותי לאן שהייתי צריך להגיע. אז הוא אומר לי, אני רוצה לספר לך סיפור. הוא אומר, אתה רואה את היהודי הזה, שניגש אליך אמר לך את החידוש תורה, רוצה לספר לך משהו. לפני כמה חודשים, הוא חלם חלום, היהודי הזה. ובחלום הוא רואה אישה מאוד יפה ואדורה. באה אליו בצניעות, לא בעניין שלא צניעות, באה אליו מאוד בצניעות. והיא אומרת לו, אתה מכיר אותי? הוא אומר לה, לא, אני לא מכיר אותך. היא אומרת לו ככה, היא אומרת לו, אני הייתי אשתך בגלגול הקודם. ואתה היית ראש ישיבה ותלמיד חכם עצום. אבל אתה עזבת אותי. עזבת, בגלל אהבת התורה שלך עזבת אותי. ואני חייתי, כל החיים חייתי בבדידות ובעניות גדולה. אתה באת בגלגול הזה רק לתקן את הצער שלי. אמר לו. אז סיפר לי הראש כולל, והיהודי הזה הוא נשוי 25 שנה, ויש בצבא, אתם יודעים שיש כזה דבר שנקרא שבועיים בצבא, שבועיים בבית, יש כזה דבר. אז הוא אומר, ככה גם היהודי הזה, זה הסדר שלו בבית. שבועיים הוא בבית, שבועיים הוא ברחוב. אשתו מגרשת אותו. כל שבועיים אומרת לו, זהו, גמרת שבועיים בבית, צא לרחוב. אז הוא אומר, באמת, הוא הולך מהבית כדי לנוח ממה שעבר עליו בשבועיים בבית. אז עכשיו, אז הוא ישן בכולל שם, מתחזק קצת, רק מה, הוא הולך ממקום למקום ומחזק אנשים, בתמימות ופשיטות. אז זה מה שהיא אמרה לו, מה שאתה סובל עכשיו, בגלל הנקודה הזאת. אז מסתובב באיזה עיר, יהודי, עם ג'ינס, חוצת טריקו, ראש ישיבה, תלמיד חכם עצום, אבל עכשיו הוא צריך לתקן את הבחינה הזאת, וזהו. זה מה שהוא בא לתקן בעולם הזה, רק את הבחינה הזאת. סיפרנו את זה, עד כמה אנחנו לא יודעים כלום. אנחנו כל כך לא יודעים כלום, שהעולם הזה הוא כל כך מטעה. אז אומר, לכן רבנו אומר, למעשה זה חזל, חזל אומרים את זה, איך אנחנו מסתכלים על האחר, תמיד תסתכל בעין טובה, אתה לא יודע מי זה השני, אתה לא יודע מה השורש שלו, אתה לא יודע מה עבר עליו, אתה לא יודע מה הוא בא לתקן בעולם, ולכאן הוא יגיע. ואני זוכר שלפני כמה שנים, זה היה לפני 15, אולי אפילו קצת יותר, היה איזה יהודי שכל מה נלחם בתורה, יום אחד, וכולם, כל האנשים החרדים יצאו עליו, בצדק, הוא כל הזמן נלחם. יום אחד בא, הרב הגיע לשיעור, הרב בלן הגיע לשיעור, והוא אמר את השם של אותו יהודי, והוא אמר, תיזהרו מלדבר עליו, עוד כמה ימים הוא היה הרב שלנו,
הוא כזה חכם, הוא יחזור בתשובה, הוא ישר ילידה את כל התורה, והוא יהיה הרב שלנו, אז תתנהגו אליו בכבוד, איך שאתם מדברים עליו. באמת אותו, אחרי השיחה הזאת, אותו יהודי התהפך, באמת התחל אצלו שינוי. אז זה מה שרבנו אומר, זה היסוד של ענווה בין אדם לחברו. בין אדם לחברו זה להיזהר מאוד, לא להסתכל בעין גדולה על אף אדם. יכול להיות, מתי יש לנו ניסיונות, שמשל אתה מלמד אותו תורה, אתה מחזק אותו, אתה עוזר לו בכל מיני בחינות. ברגע שעוזרים לשני, מיד אדם רוצה כבר לעלות על במתי הארץ, כמו נבוכדנצר. רוצה לעלות על במתי הארץ, תסתכל על כולם מקבוע. מה, מי אתה? אתה התלמיד שלי, אני המשגיח הרוחני שלך. תקשיב לכל מה שאני אומר לך, תזכה לחיי העולם הבא, אז תדע את זה כבר עכשיו ותתלהג עליי בהתאם. זאת אומרת, תכבד אותי. לא, זה... הבן אומר, להסתכל על כל אחד, צריך לדעת, גם אם אתה חיזקת אותו, לימדת אותו, הענווה, להסתכל עליו בכבוד, וכשווה אל שווה אל כל אחד. הרמב"ן כותב, באיגרת הידועה, יש איגרת הרמב"ן, אומר, וגם אפילו אם אתה באמת, יש לך יותר כישרונות ממנו, אתה יותר חייב ממנו, אולי אתה הרבה יותר חייב ממנו, לפי הכלים שהקדוש ברוך הוא נתן לו. לכן צריך להיזהר מאוד מאוד בנקודה הזאתי, לעולם הווה דן כל האדם לכף זכות. עין טובה, ולראות בעין טובה כל יהודי, באשר הוא יהודי. הזכרנו את זה לפני כמה שבועות, רבי צדוק, הכהן מלובלין, כותב שלמשיח יש כזה עין טובה, שמכוח העין טובה לא יהיה יהודי שהוא לא ידע ללמד עליו זכות, ומכוח העין טובה ולימוד זכות שלו הוא יחזיר את כל עם ישראל בתשובה. כי זה צריך לדעת, מה שאדם חושב זה פועל פעולות גדולות מאוד בעולם. זה לא כמו שאנחנו, המדע אומר, אם תיקח כדור ותזרוק, הכדור אף. אם תחשוב שכדור אף, הכדור לא יעוף. ככה, זה המדע, המחשבה לא פועלת בעולם שלנו. אבל התורה מגלה לנו שלמחשבה יש כוח עצום מאוד מאוד לפעול בעולם. אם היינו זוכים לקחת את המחשבה שלנו למקום טוב, לכן זה תקנה. אם נתניהו יסכים לעשות חוק, שמי מי שיעבור על החוק הזה יקבל מכות על המקום. יהיה יסמים בכל מקום ברחוב, מי שלא יקיים את החוק הזה ירביצו לו עם אלות, ומיד ייתנו לו מכות. החוק זה צריך להיות לא חוק קשה. 3 דקות, כל עם ישראל יחשבו רק מחשבות חיוביות, אחד על השני, זה הכל. 3 דקות, לקבוע ביום ראשון בבוקר, אחרי שבת יש קצת נייחה, יום ראשון בבוקר, 10, לפני שנכנסים בתוך המהלך של השבוע, נתניהו והממשלה יקבעו, כל עם ישראל חייב רק לחשוב מחשבות טובות אחד על השני. אתם יודעים מה קורה ב-10:05? אנחנו נראה את הבית מקדש צונח, יורד מן השמיים, את המשיח איתו, פתאום כל העולם מתהפך לטובה. מדוע? כי המחשבה טובה, היא עושה פעולות בעולם. השבוע הראה לי יהודי, מאמר של הרב קוק, הראשון, אז הוא כותב שם, שהמחשבות של הצדיקים שבדור, הם עצמם מחזירים את כל עם ישראל בתשובה. איזה כוח גדול יש למחשבות טובות. לכן, רבנו אמר לנו, הענווה בין אדם למקום זה לא להסתכל לא בגדלות, לא בגאווה, לא בכעס, לא בהקפדה לאף יהודי. כל הזמן, יש לנו את זה. לכולנו יש את ההקפדה, לכולנו יש את הכעס. כל הזמן לעבוד על הנקודה הזאת. ובפרט, רבנו אומר, בפרט מי שמרגיז אותך. מי שמרגיז אותך, שמה זה עיקר העבודה. זה עיקר העבודה לעבוד. זה נקרא ענווה בין אדם לחברו. אומר רבנו, אבל תיקון מידת הענווה יש לו עוד בחינה, שזה בין אדם למקום. צריך להיות ענב גם כלפי הקדוש ברוך הוא. זה נשמע מוזר. מישהו פעם חשב להתגאות על הקדוש ברוך הוא. אז כתוב בספרים הקדושים שיש כזאת בחינה. יש כזאת בחינה שזה כתוב חוצפת תסגי, בדורות שלנו, שיש כזה גאווה וחוצפה גם כלפי הקדוש ברוך הוא. אבל זה צריך להבין, איזה מושג, מה המציאות שיש גאווה כלפי הקדוש ברוך הוא. הנקודה היא שיש מחלוקת, יכול להיות מחלוקת, וזה בדרך כלל כך, בלב האדם על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. האדם לא מסכים עם הדרך שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. לכן, כמו שהזכרנו בעבר, הרב דסר כותב בספר מכתם מאליהו, כל מקום שאדם נופל לכעס או נופל לעצבות, הכעס והעצבות זה אי הסכמה בלב
עם מה שהקדוש ברוך עושה בעולם. זה כלל גדול מאוד הדבר הזה. לכן, להתבטל למלכות של השם, להנהגה של הקדוש ברוך הוא, הביטול להנהגה של הקדוש ברוך הוא, זה רק כשאדם זוכה לקבל את כל מה שעובר עליו באהבה ובשמחה. וזה נקרא ענווה בין אדם למקום. טוב להודות לשם ולזמר לשמחה עליון. אז ככל שאנחנו זוכים יותר להודות לקדוש ברוך הוא, על כל מה שעובר עלינו, כך אנחנו זוכים, בוא תגיד, לא, בוא תגיד. יהודה חוסם שם איזה מישהו שצריך ללכת למשרד החוץ. יהודה יפורה. כבר שעה נעשה את זה. אם יש למישהו יהודה יפורה, אז היא חוסמת רכב. אה? אז זה צריך לדעת, יש בחינה יותר קצת עמוקה בהבנה של לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. וזה העבודה שלנו, העבודה שלנו כל ימינו זה לקבל את המלכות של השם, את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בשלמות, זה על ידי הבחינה של אהבה ושמחה. ככל שאדם יותר זוכה באמת לקבל את הנהגת השם, הוא זוכה להיות יותר אדם שמח. בוודאי שזה לא קל, זה עבודה של כל החיים, כל החיים יש, אנחנו צריכים לעבוד על זה, אבל בד בבד, ברגע שאדם יודע את זה, וכבר הוא מתחיל לעבוד על זה, צריך לדעת עיקר הרפואות, עיקר הרפואות, הנפש של האדם, הם תלויים בדבר הזה. היום ידוע שכמעט כל מישהו פסיכולוג או קאוצ'ינג קצת מוכר, יש לו עבודה מ-7 בבוקר עד 1 בלילה. ומ-1 עד 7 הוא פשוט לא יכול להחזיק ועבד. אם הוא היה יכול להחזיק ועבד, היה גם בשעות האלה עובד. כל הדור יש לו מצוקות נפש. זה דור של, רבי נתן אומר, זה גלות הנפש. אנחנו עוברים פה. צריך רפואות לנפש. אנחנו צריכים רפואות לנפש. הדור שלנו צריך רפואות לנפש. רבנו פה מגלה לנו נקודה מאוד עמוקה. היסוד של כל הרפואות. ממה מתחיל כל הרפואות של הנפש של האדם? הכל מתחיל... היסוד זה איך אנחנו מסתכלים ומקבלים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. ברגע שאדם מתחיל ללכת בדרך הזאת, כי זה דרך של כל החיים, זה לא קל. זה כל פעם עוד, זה מתחדש בכל מיני ניסיונות. האדם לומד להסתכל על כל המאורעות שעוברים עליו. הכל מהשם והכל לטובה. תודה השם. שנתת לי שפע וברכה והצלחה, בוודאי ובוודאי תודה. וגם שקיבלתי איזה סתירה, גם איזה לטובה. ודאי שיש בזה רפואה, יש בזה ישועה, יש בזה המתקות הדינים. ככל שאדם זוכה יותר ללכת עם היסוד הזה, זה כל המעשים של האדם, כל הבניין של האדם, מקבלים בכלל גוון ובחינה אחרת לגמרי. וצריך לדעת, זה צומת בחיים שלנו. יש פה צומת בחיים שלנו, יש ימינה ושמאלה. לפעמים אנחנו מגיעים בחיים שלנו, מדי פעם ופעם אנחנו מגיעים לאיזה צומת. מה הצומת? אפשר ללכת ימינה, אפשר ללכת שמאלה. שמאלה זה נקרא מסכנות. מה זה מסכנות? יש תאווה כזאת. בלב האדם יש תאווה כזאת. אני מסכן. זהו. תרחמו עליי. אתם לא רוצים, לא אכפת לי, אל תרחמו עליי, אבל אני מסכן. גם אם לא תרחמו עליי, לא אכפת לי. העיקר שאני יכול לחזק בתוכי, הרי אני מקשר את עצמי עם כל המסכנות שיש בעולם. אני הכי מסכן בעולם. זה לא בסדר, וזה לא בסדר, וזה סידר אותי. ומהרגע שנולדתי אני רק ככה ואני דפוק וכן הלאה, מישהו אמר לי את זה. מהרגע שנולדתי עובר עליי ועובר עליי ועובר עליי. Yeah. שמעתי פעם מאחד הצדיקים, האדמו"ר מפורוסוף, שהוא אמר, יש תאווה להיות מסכן. זה נקרא תאוות המסכנות. אותי רק מסדרים, אותי רק דופקים. זה יסוד. זה יסוד שעליו נבנה כל הבניין. כל הבניין נבנה על הדבר הזה. לא, אחר כך, אם אתה בונה בניין, קודם כל אני מסכן, אחר כך בוא נראה מה אני עושה בחיים. בסדר, אני אתחתן, אני יעבוד, אני אלמד, אני אעשה כל מיני דברים. אבל כל יום, 3 פעמים, שחרית, מנחה וערבית, הוא מזכיר לכל מי שנמצא סביבו, אבל אל תשכח שאני מסכן. מדבר במרירות כזאת. מפה מתחילות, מהנקודה הזאת, מתחילות כל הבעיות בנפש האדם. מהנקודה הזאת שאדם
מסכן, הקדוש ברוך הוא אומר לו, בדרך שאדם רוצה ללכת, מוליכים אותו. אתה רוצה להיות מסכן? אני אעשה אותך מסכן, מה אני אעשה? אתה רוצה להיות מסכן. יש לך תאווה למסכנות, אז תהיה מסכן. זה הפנייה שמאלה. מה לעומת זה יש? לעומת זה יש את היסוד, כל מה שהשם עושה הכל לטובה. לא יודע, קשה לי, כואב לי, אני עכשיו בוכה קצת. בסדר, אנחנו בני אדם. אנחנו יכולים להתלונן, אנחנו יכולים... אבל ברגע שקצת חוזר הדעת למקום, ברגע שאדם רק יכול, מיד אדם אומר, השם, סליחה, הכל לטובה, אתה צודק, הייתי צריך לקבל את המכה הזאת, הייתי צריך לקבל את הסתירה הזאת, תודה, ובגלל שאני מבין שהכל לטובה, אז אני לוקח חבר, לא משנה, אם יש לך ילדים קטנים, תפוס ילדים, חבר, לא משנה מישהו, אם אתה לבד, תעשה את זה לבד, תרקוד 3 דקות משמחה, כי הכל לטובה. כשאדם מאיר לו בלב שהכל לטובה, צריך לרקוד. לכן, כל איזה שעתיים צריך לעשות 3 דקות ריקוד. 3 דקות ריקוד, השם, הכל לטובה. אם האדם מאוד עסוק, כרגע, בתוך העבודה, אין לו זמן, אז תקפוץ 3 פעמים, תגיד, אני יוצא, כדי לצאת ידי חובת הריקוד, אני קפצתי 3 פעמים. וזה, טוב לזמר לשמחה עליון, טוב להודות לשם ולזמר לשמחה עליון. צריך לדעת, פעם זה היה עצה מאוד מאוד טובה בעבודת השם. היום זה פיקוח נפש הדבר הזה. כי האנשים מסתובבים עם כאלה מצוקות ובעיות. הם הולכים לזה, מישהו סיפר לי, הלך לאיזה פסיכולוג או פסיכיאטר, אני לא זוכר, מישהו מאוד ידוע, אמר לו, תשמע, אני עצוב, אני עובר עליי, אני זה, וכן הלאה. אז אמר לו, יהודים כסף, אמר לו, אולי תיסע לריביירה הצרפתית, אולי תיסע לזה, תעשה טיולים בעולם. דמיונות. הוא לא מבין, אותו פסיכולוג, לא מבין, תשמע, אתה לוקח את המסכנות הזאת, אתה עולה איתה למטוס. אני תטוס איתך גם לשבא, אני תיסע לצרפת, המסכנות תטוס איתך לצרפת. לכל מקום שתיסע, היא נוסעת איתך ביחד. אתה חושב שהיא נשארת בארץ אם אתה עולה למטוס לצרפת? זה לא הולך ככה, זה בתוך הנפש של האדם, איפה שהאדם ילך, היא תבוא איתו. אם לא יודעים את הנקודה הנכונה, היא לא נפטרת מהאדם. אפור, היא רק הולכת ומסתבכת עוד ועוד בתוך האדם. הוא אומר, זה יסוד מאוד גדול, רבנו מגלה לנו. ההתחלה של כל הרפואות של האדם, זה שאדם יודע כל מה שקורה לי מעת השם לטובתי. בהתחלה זה קשה שזה יאיר בשלמות בלב. אם מישהו בא ונותן לנו סתירה, בדיוק מבזה אותנו, בדיוק עשה לנו איזה תרגיל, ודאי שלא קל לשמוח באותו רגע. בוודאי לכל אחד מאיתנו זה לא קל לשמוח. אבל אנחנו הולכים בדרך הזאת. אנחנו משתדלים להגיע למקום הזה. זאת אומרת, קודם כל אדם מבין את זה בשכלו. בהתחלה זה להבין בשכל. השבה ללב זה עבודה של הרבה שנים. ודאי שזה הרבה שנים. אבל ברגע שאדם מתחיל רק ללכת בדרך הזאת, כבר מתחיל האדם להיות רפואות לאדם. רק כשאדם מתחיל להבין, כן, השם לטובה. כל מה שהשם עושה לטובה. מישהו בא ואמר לי, אמרתי לו את זה, אז הוא אמר לי, מה, אתה רוצה להגיד לי שדש זה לטובה? אמרתי לו, תראה, גם דש זה לטובה. אני לא יודע למה. לא יודע איך זה להוריד כמה שינדלדים, הביא אותם, אני לא יודע, מאיזה מדור בגיהנום, הוריד לפה עיבר בתוך כמה מוסלמים, איזה שינדלדים, מזיקי אלמה, הוריד אותם, זה בסך הכל מזיקים שבאו מאיזה איכל תומה, זה לא, כולם מתפלים, איך הם עושים כאלה דברים. שם, בהיכלות שלהם, של המזיקים, ככה מתלהגים, ככה עושים, מורידים ראשים, זה הבחינה שבה של המזיקים האלה. אז זה שהקדוש ברוך הוא רואה על העולם, אנחנו לא מבינים למה, אבל גם זה לטובה. כי כל מה שהשם עושה הכל לטובה. אז אפילו שאדם לא מרגיש עדיין בלב, נכון ששלמות הדבר זה שאדם יזכה להרגיש את זה בלב. אז זה עבודה של הרבה שנים. אבל עצם העובדה שאדם מקבל, זה האמת. האמת בשכל, לא בלב, בשכל. כל מאן דעביד רחמנא לטבעביד, כל מה שהשם עושה הכל לטובה. עכשיו מתחילים להילחם על זה. הנה, עכשיו קיבלתי סתירה, אני בצער, אני בעצבות. אז תרקוד 3 דקות, אמרנו, מי שלא יכול לרקוד, 3 קפיצות, יוצא ידי חובת 3 דקות ריקוד. שקופץ 3 פעמים באוויר, ואומר, למשל, אפשר לעשות את זה, אתה באמצע עבודה, אולי אתה עובד באיזה משרד בתל אביב, אז אדרבה, פתאום יראו אותך בעבודה, אולי אתה גם מנהל, פתאום יראו אותך בעבודה, 3 פעמים קופץ. וואי, יגידו, השתגע, מה הוא קופץ עכשיו באמצע עבודה? אם ישאלו אותך למה קפצת, תגיד להם את כל התיאוריה הזאת. תגיד להם, תשמעו, רבי נחמן מברסלב אמר שעל כל דבר שקורה צריך 3 דקות לרקוד. זה, אין לי אומץ לרקוד לפניכם 3 דקות, אז אני יכול לצאת ידי חובה ב3 קפיצות באוויר. תראו לכם, מי שיגיד את זה, אז עכשיו לא יעזבו אותו יותר.
מה הכוונה? יגידו לנו, תגיד, מי זה רבי נחמן הזה? מה זה הדברים האלה שהוא גמר לך? הנשמה שלהם רוצה לשמוע את הדברים האלה. זה כל יהודי. אם היה מישהו בממשלה שיקפוץ 3 פעמים, כל הממשלה, רק תשאל אותו. כל יום הוא יצטרך להעביר שיחת חברים בממשלה. אתה לא יגיד לו, אתה לא תעביר פה שיחת חברים של התחזקות, אני מפטר אותך מהממשלה. זה היום, כמו שאמרנו קודם, כל מי שקצת שומע, רואה, מדבר עם אנשים, רואה. הדור עובר מצוקות במכות בתוך הנפש. זה פלא גדול. כולם מחפשים. מה הפתרון? הפתרון זה הדרך. זה לא פתרון, זה לא אקמול עובר הכאב ראש. זה הדרך. הדרך זה לעבוד ולהשיב ולחזק בתוך ליבנו את הנקודה הזאת, כל מה שהשם עושה הכל לטובה. ומי שזוכה ללכת בדרך הזאת, לאט לאט, ככל שהוא זוכה יותר לחיות את זה ולהשיב את זה ללב, לאט לאט אדם זוכה לרפואות נפש עצומות. וכל זה מדוע? כי באמת זה האמת. זה לא עכשיו פתרון לבעיות נפש, אלא זה האמת. שהקדוש ברוך הוא מסובב את כל הבריאה כולה, את כל כדור הארץ, כל המאורעות, ויש עכשיו הרבה הרבה דברים בעולם. הכל הכל לטובתנו. הכל זה בשבילנו, בין אם אנחנו מבינים, בין אם אנחנו לא מבינים. אז ככל שזוכים לזה, רבנו אומר, זה הבחינה השנייה במידת הענווה. זה לדעת שהכל מהשם והכל לטובה. רבנו אומר שהשלוש מידות האלה, שהזכרנו, אמונה, יראה וענווה, הם השורשים. אבל הגוף המתגלה, שזה התכלית, שכל השלוש מידות האלה מביאים, רבנו אומר, גוף האילן הוא אמת. התכלית זה להגיע אל האמת. מה זה נקרא אמת? מה רבנו מתכוון שאומר, שצריך כל העבודה שלנו צריכה בעצם להגיע אל מידת האמת. ורואים בתורה של רבנו, שרבנו חוזר הרבה פעמים על היסוד הזה שנקרא אמת. בכמה וכמה תורות, בליקוטי מוהר"ן, רבנו מדבר על נקודת האמת. רבי נתן מאוד מעריך בזה בליקוטי הלכות, בעבודת האמת. צריך לדעת מה רבנו מתכוון במושג הזה שהוא קורא לו אמת. בוודאי שרבנו מתכוון שצריך לא לשקר ולדבר אמת, אבל יש בזה כמה וכמה נקודות עמוקות בדבר הזה. הזוהר הקדוש אומר שיש שתי מידות בהנהגת העולם, זאת אומרת במצבים שאנחנו נמצאים, יש שתי מידות. אחד זה נקרא אמת, אחד זה נקרא אמונה. האמת היא אותו מצב שאדם נמצא כשהוא רואה עין בעין, לפי המדרגה שלנו, אנחנו רואים עין בעין את המלכות של הקדוש ברוך הוא. יש לנו זמנים, לפעמים יש לאדם, זה סייעתא דשמיא, יורד איזה אור על האדם, זה קורה לנו מדי פעם בפעם, שאדם רואה, הוא לא צריך שום ראיות, הוא לא צריך שום מוכחות, והוא רואה את זה, כמו שאנחנו רואים, חפץ, ככה אדם רואה, השם אמת והתורה אמת, הנה אני הרגשתי, כל מה שקרה לי עכשיו, אני רואה, עין בעין, זה הקדוש ברוך הוא, אין מה להתווכח איתי, האדם אומר, אין מה להתווכח איתי, אני רואה את הקדוש ברוך הוא, מה תגיד לי? תגיד לי שאני לא רואה, אני רואה את הקדוש ברוך הוא, אין פה מה להתווכח. אמת היא, כשאדם רואה את המלכות, ואת ההנהגה ואת ההשגחה של הקדוש ברוך הוא. זה בחינה אחת במושג אמת. דבר נוסף זה, קצת להבין את זה עוד יותר לעומק, לא רק שאדם רואה שהקדוש ברוך הוא אמת, והוא ברא את העולם והוא משגיח עלינו, זה שהאדם גם זוכה להבין שהתורה היא תורת אמת. מה הכוונה שהתורה תורת אמת? מה שהתורה אומרת לנו על המציאות, על מה שקורה לנו, על מה שקורה לעם ישראל, על מה שקורה בכלליות, מה שהתורה אומרת לנו, זה האמת, ואין אמת אחרת. זה הכל האמת כלולה רק במה שהתורה אומרת לנו. בשבוע שעבר הייתי אצל קרובי משפחה, אנשים קצת, אנשים צדיקים מאוד, קצת מבולבלים. אז ישבתי ודיברתי איתם. אז היה שם בובה, הייתה בובה שבה. אז הם כן התחילו להגיד לי, יש איזה כזה רעיונות פילוסופיים כאלה, כל מיני כאלה, כזה משהו המחלקה של המדע הדמיוני של סטימצקי, הם לא יודעים להבדיל, הם חשבו שזה במחלקה הריאלית של סטימצקי. התחילו לבלבל כל מיני דברים. אמרתי להם, הייתה שם הבובה של איזו ילדה, לקחתי את הבובה, אמרתי להם, שאלה רצינית, לא בבדיחותה, שאלה רצינית, מה זה? אמרו לי, מה זה? זה בובה. אמרתי לה, נכון, האמת שזה בובה. עכשיו בוא נחשוב רגע כמה דברים, כמה דרכים אנחנו יכולים להגדיר את הבובה הזאת שזה שקר. אז אחד אמר לי, זה חללית, נכון. זו הגדרה שקרית, זה חללית. אחד אמר, זה גרביים. אותו, גם זה נכון. בקיצור, כל אחד התחיל להגדיר את זה. זה מכונית,
וזה כובע, וזה זה, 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 זה גלקסיה, זה שמש, כל אחד התחיל להגדיר. אמרתי להם, כמה הגדרות אתם אומרים לי? אומרים, אין סוף הגדרות. אמרתי להם, נכון. האמת, האמת של הבובה הזאת היא אחת. זה בובה, זה לא שום דבר אחר. להגדיר שקר, אני יכול להגדיר אין סוף הגדרות, להגדיר את זה הגדרות שקריות. ככה זה המציאות שלנו. האמת של העולם שלנו היא אחת, התורה אומרת לנו את זה. להגיד שקר על המציאות שלנו, יש אין סוף אפשרויות. כל הדתות, כל הפילוסופיות, כל הרעיונות, לא משנה עכשיו מי יבוא, יאיר לפיד, החברים שלו, לא משנה מי. לא, יהודי, בולבל, לא משנה. הקדוש ברוך הוא לחזור בתשובה. אבל כל מה שאומרים, מה קורה בעולם, מה, להסביר, כל מה שיגידו, זה הכל דמיונות. רק התורה שלנו מגלה לנו באמת מה האמת. זה כלל גדול מאוד הדבר הזה. כי הולכים, מסתובבים, היום יש תקשורת, יש כזה דבר, אולי שמעתם על זה, באינטרנט חלונות. יש איזה מיליארד חלונות. בכל חלון יש אמת אחרת. זאת אומרת, כל אחד, כל חלון אומר, זה האמת. אני יודע את האמת, אני בא לבשר לך את האמת. אם כל עוד זה לא עם התורה שלנו, צריך לדעת זה שקר. רק התורה שלנו זה האמת. מה התורה מתחילה אומרת לנו? קודם כל תדע לך, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. עכשיו אני אתחיל כדרך עוד יותר פרטים, איך בראתי את העולם, הקדוש ברוך הוא אומר, ספר לך כללים, יסודות. דוגמה, ניתן דוגמה לדבר הזה. בטח אתם יודעים, אני לא זוכר מתי זה מתף שינון, יש שיחות שלום בין ישראל לבין הערבים. אני חושב שעד היום מתקיימות שיחות שלום. יש כזה דמיון, יש עם מי לדבר. עכשיו, איך הגיעו לדמיון הזה? פשוט מאוד, לא למדו פסוק אחד בתורה. כתוב, ישמעאל, פרא אדם. זהו. אם אתה לא... מה זה פרא אדם? מה זה פרא אדם? אז יש כאלה שמפרשים את זה בטעות, אדם עם תכונות של פרא. זה לא נכון, זה לא מה שכתוב בתורה. אם הוא היה אדם עם תכונות של פרא, צריך לכתוב, ישמעאל אדם פרא. אז שימו לב, התורה הפכה את זה. כשאתה רוצה להגיד איזה תואר על האדם, מה אתה אומר קודם, את האדם או את התואר? אדם חכם, אדם נאה, אדם מוכשר. קודם אתה אומר אדם, רובן הוא מוכשר. קודם אתה אומר את האדם, אחר כך את התכונה שלו, שם עצם ואת התואר שלו. ככה זה החוק בעברית, בשפה שלנו. שימו לב איך מגדירים את ישמעאל. פרא אדם, לא אדם פרא, פרא אדם, מה זאת אומרת? המהות שלו, השם עצם שלו הוא פרא. הלבוש, הוא התלבש, הפרא הזה זה בלבוש של אדם. אבל לא שיש פה אדם עם תכונות פראיות, יש פה פרא עם לבוש של אדם. אז זה הבעיה של הממשלה, הם לא יודעים את זה. אם הם היו לומדים את רש"י על הפרשה, היו רק עושים דיוק אחד, הם היו יודעים שאנחנו הולכים לדבר עם איזה שבט ברברי פראי, לא בגדר האדם. אם הם היו יודעים את זה, כל השיחות שלום היו נראות אחרות בכלל. זה דוגמה אחת. לא צריך עכשיו להיות תלמיד חכם מופלג, רק ללמוד את הפרשה עם רש"י. תלמד את הפרשה עם רש"י, אתה עכשיו תבוא בכלל, תסתכל על הכל אחרת. יש כאלה יהודים, הם חושבים, בוא נהיה חברים שלהם, בוא נהיה אחים שלהם. עם מי תהיה אח? אתה רוצה, מה, לעתיד לבוא, כתוב, נמר, זאב עם כבש גר. בסדר, לעתיד לבוא, כרגע אנחנו עוד לא שמה. זה, יש לך פה נמר, פרק כזה, התלבש, הקדוש ברוך הוא ברא אותו בלבוש בן אדם. תבין שאתה מדבר עם נמר, אתה לא מדבר עכשיו עם בן אדם. אז אם יבינו את זה, הגישה לשיחות שלום היא אחרת לגמרי. ניתן דוגמה נוספת. כל המנהיגים שלנו, מלפני קום המדינה, באים ואומרים, למה מותר לנו לגור בארץ ישראל? כבשנו אותה, יש קניין בכיבוש, אנחנו בעד הערבים, ניתן להם זכויות, כן ניתן, לא ניתן. כמה טענות, כמה מילים, כמה כוחות, חוכמות וכסף נשפך על ההגדרות, שלמה לנו מותר לגור בארץ ישראל. לפני כמה זמן מישהו סיפר לי, נתניהו נאם נאום מאוד יפה באומות המאוחדות, למה מותר לנו לגור בארץ? ובאמת, כמו שאמרנו קודם, ההגדרה של הבובה, יש אין סוף הגדרות שקריות. האמת היא אחת. אמרנו, למה הם לא יודעים את האמת? כי הם לא לומדים רש"י. זה הכל, פרשת שבוע עם רש"י. רש"י הראשון בתורה. הפירוש הראשון של רש"י בתורה. מה רש"י אומר? בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, למה התורה התחילה מהסיפור הזה? אמר רבי יצחק, כוח מעשיו יגיד לעמו, שארץ ישראל ברצונה נתן לגויים, ברצונה לקחה, וברצונה נתן לנו. אז זה, אם אנחנו נבוא לעולם
ונתניהו צריך לנסוע, מישהו מכיר אותו, אז שיגיד לו את זה. פעם הבאה שהוא עושה, הולך לדבר עם איזה נמר או איזה משהו אחר, אולי באומות המאוחדות, הוא חייב לבוא עם חומש. הוא לא יכול לבוא בלי חומש לאומות המאוחדות. תבוא עם החומש, תגיד להם, פשוט, רבותיי, השבוע אנחנו מתחילים את הנאום בפרשת שבוע. השבוע אנחנו מתחילים בראשית, ברא אלוקים את השמיים והארץ, תקרא את רש"י, קודם תכין את זה טוב, את רש"י, שתדע להסביר מה רש"י אומר, תסביר טוב את רש"י, רש"י אומר, ברצונה לקח מהם, ברצונה נתן לנו את זה, בכלל אנחנו בארץ ישראל, אין סיבה אחרת בעולם. מה אתם רוצים להגיד? כיבוש, לא כיבוש, זכויות, לא זכויות, פלסטינאים, מה שלא תגידו, אתם מתווכחים עם הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רצה לתת לנו את ארץ ישראל. אז אמרתי זה לפני כמה ימים למישהו, אמר לי, רגע, אתה חושב שאנחנו יכולים להגיד את זה לגויים? אמר לי, מה, מי יקשיב לנו? הם יגידו שאנחנו משוגעים. אמרתי לו, זה הטעות. כל מה שהם חולקים עלינו, כי אנחנו לא באים עם רש"י. אם היינו באים עם רש"י, אם לנו היה ברור שמה שרש"י אומר זה אמת, גם הגויים היו מסכימים. הגויים בעצם, בפנימיות שלהם אומרים, הם אומרים לנו, טיפשים, למה אתם לא אומרים לנו את רש"י? אובמה אומר לנתניהו, תגיד, אני יודע ללמוד חומש עם רש"י? אני לא יהודי, אתה יהודי, תלמד אותי חומש עם רש"י. הגויים בפנים, הם טוענים אלינו טענות. וטענה, כתוב באחד הראשונים, ברטב"א כתוב, שלעתיד לבוא, הגויים יגידו, למה לא דיברתם איתנו את דברי אמת? באתם איתנו סחור סחור, לקחתם בובה, אמרתם שזה חללית. אז התחלנו להתווכח איתכם, כי אנחנו חשבנו שהבובה זה לא חללית, זה כדור הארץ. כל אחד יש לו את הדמיונות שלו. בדמיונות יש מחלוקות, יש ויכוחים, יש ספקות. אדם בא עם האמת, אדם בא עם האמת, יקבלו את האמת. זה הבעיה, אם מישהו יכול לדבר עם מישהו מהממשלה, להגיד להם, תתחילו ללמוד פרשת שבוע, כל הישיבות ממשלה שלכם, תתחילו ללמוד פרשת שבוע עם רש"י, תראו, הכל ישתלב, הכל יתהפך לטובה. ואל תפרדו מהגויים, הפוך. הם מחכים שאנחנו נקיים, כי מציון תצא תורה, או דבר השם מירושלים. יש להם טענה עלינו, למה אנחנו מלמדים אותנו תורה? זה בחינה שנייה באמת. בחינה ראשונה באמת זה שהשם אמת והוא מנהיג ומולך עלינו. הבחינה השנייה באמת זה שהתורה שלנו זה תורת אמת. מה שכתוב בתורה ואיך שהתורה אומרת לנו להתנהג ומדריכה אותנו, זה האמת. מי שזוכה ללכת בדרך הזאת, זוכה ללכת בדרך האמת. מי שלא זוכה, פשוט הולך בדרכים של דמיון. דמיונות, אתה לא יודע לאן אתה תגיע. הפעם הראו לי איזה סרט לילדים, כזה סרט, לא יודע איך זה נקרא, משהו דמיוני. רואים שם איזה סרט מצויר. נכנס בתוך איזה ספר, ויש שם איזה ילדה, מטיילת שם בעולמות, כל שנייה, זה, כל עמוד היא הולכת לעולם אחר. ככה זה החיים גם. ברגע שאדם לא צמוד לתורה, זה כמו הסרט הזה. אדם נכנס לתוך איזה ספר, כל דף הוא בכלל בעולם אחר, הוא בדמיון אחר. פעם הוא אומר, בהונג קונג אני אשיג את התכלית החיים שלי. ביום רביעי הוא כבר החליט שזה במקום אחר. אחר כך, לא, אם אני ארוויח הרבה כסף. ככה זה כל הזמן מסתובב בתוך האדם הדמיונות. מה מחבר אותנו לאמת? התורה שלנו. זה הבחינה השנייה באמת. הבחינה השלישית באמת זה גם התורה היא תורת אמת. אבל הרבה פעמים אנחנו גם לא יודעים ללמוד את התורה בצורה נכונה. אנחנו יכולים לטעות בהבנת התורה, כי זה עמוק מאוד. העומק בתוך עומק בתוך עומק. לכן צריך, וזו הבחינה השלישית של האמת, צריך את הצדיק האמת שילמד אותנו את הדרכים האמיתיות שבתורה. כי בלי הצדיק שילמד אותנו את ההבנות הנכונות בתורה, אנחנו עדיין יכולים בתוך התורה לטעות. עדיין יש אפשרות לטעות בתוך התורה. ומאוד מאוד אפשר לטעות בתוך התורה. לכן אנחנו חייבים גם לדעת, השם אמת זה הבחינה הראשונה, התורה האמת זה הבחינה השנייה. והבחינה השלישית זה שהצדיק הוא אמת. מה הכוונה הצדיק אמת? הצדיק יודע איך ללמוד את התורה בצורה נכונה, בצורה אמיתית. בצורה אמיתית הכוונה להבין את הכוונה האמיתית של הקדוש ברוך הוא, והוא מעביר לנו את זה. וברגע שהוא מעביר לנו, אז כשאדם זוכה להתחבר עם השלוש בחינות האלה של האמת, הוא זוכה לגוף האילן. זה הבחינה האחרונה, שאדם מתחבר עם נקודת האמת. ובאמת, בלי הצדיקים, אנחנו צריכים לדעת, אנחנו יכולים להגיע לטעויות גדולות מאוד מאוד, גם בתוך הלימוד של התורה. אתמול הראה לי מישהו, איזה דבר תורה מרבנו ארי,
והוא כותב, לומדים פרשת שבוע, פנחס. פנחס הרג את זמרי בן סלו, נשיא שבט שמעון, למה? בגלל שהוא היה עם גויה, כוזבי בצור, בגלל זה פנחס הרג אותו. בדרך כלל, אפשר ללמוד את זה, זמרי נפל בתאווה, נואף וכן הלאה וכן הלאה. אומר בלשון הזאת, אומר רבנו אריה הקדוש, בספר שנקרא מאמרי רבותינו ז"ל, שר מאמרי רבותינו ז"ל, אומר בלשון הזאת, ומי שחושב שזמרי בן סלו, היה לו איזושהי תאווה מהתאוות ניאוף, הרי זה דעת הכסילים וקלי הדעת. ככה בלשון הזאת אומר רבנו אריה. זה לא היה שייך בכלל. אומר, אבל רק כשאנשים לא יטעו, אז אני לא אגלה הרבה מזה. אז הוא מגלה נקודה אחת מתוך אין סוף. ככה הוא אומר בעצמו. ולא יכלה הזמן לגלות את סודות הזמרי בן סלו. אז כל הדברים האלה, זה נתנו דוגמה. שהצדיקים מלמדים אותנו איך להסתכל על הדברים בעין נכונה. ניתן דוגמה אחת, גם שאדם רוצה היום, בדור שלנו, גם שאדם רוצה ללכת, ברוך השם, בדרך נכונה, בדרך טובה, הוא יכול לטעות מאוד מאוד בהבנת התורה והתשובה ובאיזה דרכים הוא צריך ללכת. לדוגמה, ודוגמה מצויה בינינו. אדם יודע, ברוך השם, אדם יודע, צריך ללמוד, צריך לקיים את המצוות, צריך להתרחק מהעבירות, אבל ככל שאדם יותר יודע את זה, אז הוא יותר משיב אל הלב. יראת שמיים, קבל יראת שמיים. ואנחנו לא יודעים, רבנו אומר בתורה א', בחל תורה א' וליקוטי מוהר"ן, רבנו אומר, ויש יצר הרע שנמצא בתוך, לומד איתנו ביחד את התורה. ואחרי שאדם לומד את היסודות של יראת שמיים, שיש מצוות ויש עבירות, היצר הרע בא ואומר לו, ועכשיו תראה איפה אתה נמצא. עכשיו, הנה, למדת. אתה קיבלת קצת יראת שמיים, אתה מבין? תראה באיזה מצב אתה. וככל שאדם יכול להיכנס יותר בנקודה של יראת שמיים, בדרך של יראת שמיים, היצר הרע יכול להוכיח לו, שחור על גבי לבן, בוא תראה, למדת מה אבונות גורמים. ראית מה זה שאדם לא מקיים מצוות, איך שאדם מתנהג לא בסדר, אדם נכשל בכל מיני מחשבות לא טובות, מעשים לא טובים. אתה כתוב, יש ספר שאפשר לעשות חשבון מתמטי, כמה שנים צריך לבלות בכף הקלע, אחר כך, אחרי 2500 שנה, בדרך כלל זה, מי שיעשה חשבון יגיע למסקנה הזאת, 2500 שנה מינימום בכף הקלע. אחר כך אתה נכנס למדור השביעי של הגיהנום. זה, על כל חילול שבת יש שם חשבונות מפורטים. בערך יוצא שכמעט כל אחד בדור שלנו, לא כולם, ברוך השם, יש כמה צדיקים בדור שלנו. כמעט כל אחד בדור שלנו הולך לבלות בכף הקלע ואחר כך בגיהנום לפחות 15,000 שנה. ואחרי זה יתלו לו בוטקה קטלה, עכשיו בקצה של גן עדן. ליד הקיר שמה, ליד השאר של גן עדן, יתלו לו איזה בוטקה קטלה. אדם רואה את זה, אדם עושה חשבון כזה, מיד מה קורה לו? נופל לעצבות, למראה שחורה. אומר, פה נתנו דוגמה, שם הרבנו מאיר לנו את העיניים שלנו. לא החשבונות האלה ולא מה שהעיניים שלנו רואות, זה האמת. מדוע? כי דור תהפוכות המה. כתוב על הדור שלנו, כתוב בתורה כי דור תהפוכות המה. לא אמון בהם. למה מתהפכים? כי לא, אין את אומן, לכן מתהפכים. עד שנזכה להשיב ללב את אומן, אז נפסיק להתהפך. כי רבנו מלמד אותנו את הדעת האמיתית, איך להסתכל על כל המציאות, על כל מה שעובר עלינו. ורבנו אומר, קודם כל תדע לך, יש לך אויב, והאויב הזה הוא חכם מאוד, הוא יותר חכם מאיתנו. האויב הזה יותר חכם מאיתנו. אם כתוב בתורה, והנחש היה ערום מכל חיית השדה, אז הוא יותר חכם מאיתנו. צריך לדעת, יש לו סברות תורניות, הרבה יותר חכמות מאיתנו. אנחנו לא יכולים להתמודד איתו, אלא אם כן אנחנו מקבלים את הדעת ואת הדרך שהצדיק מלמד אותנו איך להסתכל. ורבנו מלמד אותנו יסוד מאוד גדול. אומר, מה אתה חושב שהיצר הרע רוצה ממך? יש יצר רע, הוא יונק, הוא מקבל. מהנשמה היהודית הוא מקבל את החיות שלו. מה אתה חושב שהוא רוצה ממך? מה זאת אומרת מה אני רוצה? אדם עם יראת שמיים, הוא אומר, מה? הוא רוצה את העבירות, הוא רוצה להכשיל אותי בעבירות. אומר רבנו, נכון, הוא רוצה את העבירות, אבל העבירות זה נקרא, כמו שקוראים היום בעולם, זה נקרא כסף קטן. בשביל זה הוא לא היה מתאמץ כל כך. הוא לא מתייגע כל כך בשביל העבירות. אומר רבנו, יותר משהיצר הרע רוצה את העבירות, הוא רוצה את העצבות שבאה אחרי העבירות. היצר הרע, מתי יהודי מתקשר איתו באמת, עם היצר הרע? לא כשאדם נכשל בעבירות, אלא כשאדם נופל לעצבות.
זה נקרא חיילים של היצר הרע. אלה שזוכים ללכת, יש סולם, כי זה לעומת זה עשה אלוקים. יש סולם יעקב, עולים לשמיים בקדושה. יש, כנגד זה, יש סולם, מוצב ארצה, בראשו בשמיים, בשמיים של הסטרחה. כלומר, יש, כתוב בזוהר, יש שמיים של הסטרחה. שמיים של דמיונות, ככה זה לשון הזוהר הקדוש. מי זוכה לעלות בסולם של הסטרחה? אומר, בא רבנו מגלה לנו. אדם, התחלת הטיפוס בסולם שלהם, שאדם מתחיל כבדות הלב. לא טוב לי, אדם מתחיל להיות כבד. אתה מתחיל ללכת בדרך שלו. ברוך השם, זכית. אתה מתחיל לטפס בסולם. כשאתה יופל לעצבות, כשמתחיל לראית עליך עצבות, הגעת עד חצי הסולם. זה לא פשוט, זה לא כל אחד זוכה להגיע. למרות שבדור שלנו ברוך יש הרבה עצובים, אז הרבה מטפסים. מי שרוצה לזכות להגיע לראש הסולם, חייב ליפול לייאוש. מי שזכה להגיע להיות אדם מיואש, הגיע לראש הסולם של הסטרא אחרא. וזה, רבנו אומר, נכון שצריך לתקן את העבירות. כל עבירה ועבירה צריך לתקן. אבל תדע לך, יותר עיקר הבעיה, זה שאדם נופל להכבדות הלב, תחילת הסולם, עצבות אמצע הסולם, והייאוש זה ראש הסולם. זה מי שרוצה ללכת בדרך של הסולם של הסטרא אחרא, זה הדרך. זה כל היניקה שלו. כל מה שהוא מקבל מאיתנו, היצר הרע, זה מהמידות הנפשיות, לא מהמעשים. מדוע? אדם נכשל, עושה תשובה, הוא מתחרט. אומר, נכשלתי במה שנכשלתי, אני עושה תשובה. מה קורה? אדם מתחרט, אדם מתבייש על נפילה שקרתה לו. מה קורה מזה? הגמרא אומרת. כל העובר העבירה הוא מתבייש בה, מוכלים לו על כל עוונותיו. לא רק על העבירה הזאת מוכלים לו. הגמרא אומרת מפורש על כל העבירות שלו מוכלים לו. על העבירה אפשר לעשות תשובה. על עצבות כמעט בלתי אפשרי לעשות תשובה. מדוע? כי זה מציאות בנפש של האדם. לכן רבנו מגלה לנו. זה הבירור של הדעת שהצדיק עושה. הצדיק מגלה לנו שבדור שלנו הרבה יותר מעצם המעשים קובע המצבים הנפשיים של האדם. העבודה, כמובן שאנחנו תמיד רוצים להשתדל ללמוד תורה ולקיים מצוות ולהתרחק מהעבירות. ודאי שזה הדרך שלנו. אבל צריך לדעת, עיקר החזית של המלחמה, עיקר חזית המלחמה, זה נמצא בתוך הנפש שלנו. ולכן, הצדיק מלמד אותנו, ונותן לנו עצות, ומלמד אותנו דרכים, איך לקבל את כל מה שעובר עלינו באהבה, בשמחה, להפוך את זה לעין טובה, להפוך את זה לריקודים. לפני כמה זמן, אחר כך באו אליי בטענות. היה איזה רב אחד, שמע איזה דיסק, אז אחר כך הוא יצא, הוא בא, ברוך שרק בא אליי. כמעט זה, כמעט הרביץ לי. אמר, אני שמעתי בדיסק כשאתה אמרת למישהו שאם אתה עובר עבירה, אז תגיד שאתה לא רוצה את זה, ואחר כך 7 דקות לרקוד. אמר לי, תגיד, איפה זה כתוב? תגיד לי ספר אחד שכתוב שאחרי העבירות צריך לרקוד. אמרתי לו, אני אגיד לך איפה זה כתוב, זה כתוב בספר החיים. אמרתי לו, אתה יודע, הדיבור הזה נאמר, אני אגיד לך באיזה מצב הוא נאמר, הגיע יהודי, מהנקודה הזאת בראש, עד הכף רגל שלו, כולו עצבות ומרה שחורה. וזה הוא בא אליי בכזה דיכאון. אמרתי לו, מה קרה? אומר, אני נכשל. אמרתי לו, במה אתה נכשל? אמר, במה נכשל? א' ב' ג', הוא נכשל בכמה דברים של ניסיונות קשים מאוד. באמת, מה, מסכן, מה יעשה הנער ולא יחטא בגיל כזה עם כל הניסיונות? אמרתי לו, תגיד, ושאתה עובר עבירה, מה אתה זה? מה אתה עושה? הוא אומר, מה אני עושה? אני מגביר את העצבות פי אלף. כל עבירה אני מגביר את העצבות פי אלף. הוא רוצה להגיע לראש הסולם. הוא רוצה להגיע לייאוש הגמור, האדם הזה. אמרתי לו, שדיברנו על זה, צריך לדעת, יש מצבים שאסור לאדם לחזור בתשובה. אסור לאדם להתחרט. הוא מתחרט, הוא בעצם נכנס עוד יותר לתוך הבית הבליעה של הסטרחה. צריך לגלות אז את הרצונות הטובים, להפוך את זה לשמחה, להתחזקות. לא, זה לא נאמר חס ושלום בשביל הפקרות. זה חס ושלום, ודאי שזה לא כך. אלא לקחת את הדעת של רבנו בהבנה נכונה. בהבנה נכונה, רבנו אומר, לא משנה מה עובר עליך, יש לך זמן מסוים ביום שמותר לך, שיהיה לך חרטה, לב נשבר, אבל כל היום לעבוד על הנקודה הזאת. ברוך השם, אני יהודי, זכינו למה שזכינו. לסיום נגיד, אחד הנקודות של שמחה, אחד הנקודות, היסוד של שמחה, זה שאדם ילמד לראות כמה דברים הוא טובים, הוא זוכה כל יום לעשות. אדם קם בבוקר, ברוך השם, אתה אמרת מודה אני, נטלת ידיים, אמרת ברכות השחר,
אמרת קריאת שמע, תסתכל על כל הדברים האלה. זה לא, זה פשוט, זה לא פשוט בכלל. כל מצווה, כל דיבור, כמה דברים אתה זוכה לפעול ולעשות בזה, לעד ולנצח נצחים. מתי אתה יכול להתחרט על הדברים הלא טובים? מתי שאתה שמח בדברים הטובים. אם אתה זוכה לשמוח מהדברים הטובים שאתה עושה, אז אתה יכול להתחזק, אתה יכול לעשות, להתחרט על הדברים הלא טובים. ודאי שצריך לעשות חשבון הנפש, ודאי שצריך לעשות משפט ולתקן. אבל צריך לדעת את הסדר הנכון. קודם כל, ללמוד את החסדים ואת הטובות שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו בדבר הזה. וזה היסוד השני, בעניין של השמחה, בריאות הנפש, זה לראות כמה מתנות טובות אנחנו זוכים לקבל כל יום ויום. וזה האמת לאמיתה. לכן רבנו אומר, ללכת לפני שאתה מסתכל ועושה ביקורת וחשבון נפש, קודם כל, תראה את הדברים הטובים. היה מעשה לפני כמה שנים, היינו גרים בקריית ספר, פגשתי איזה יהודי, זה היה בצהריים. ראיתי אותו הולך עצור כזה, כבד כזה, אני מכיר אותו, לא טיפוס כזה. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר, היום לא הצלחתי ללמוד כמו שאני לומד, לא יודע, היה לו שם מה זה, זה בלבול, לא הצליח לעשות את הסדר יום שלו. אמרתי לו, תגיד, אז מה קרה לך? אז הוא אומר, תראה, אני לא מרגיש טוב עם עצמי, יש לי קצת כבדות הלב כזה, מן עצבות. אמרתי לו, אתה יודע, יש לך מזל שפגשת אותי, אם לא, אני חושב, עוד שעה אחת היית מתחיל, הייתה יד יוצאת משמיים עם זה, עם בייסבול, והיה מרביץ לך בקות רצח, היה שובר לך את כל העצבות. תראה, אתה לא חושב שאתה חוצפן? אמר לי, אני חוצפן, למה? אני בעל תשובה, תראה, אני מצטער, אני מתחרט, שלא עשיתי את עבודת השם כראוי. אמרתי לו, אתה לפני 5-6 שנים, אתה ואני יודעים, איפה היית לפני 6 שנים? היית בפאב, נכון? אמר, כן, אבל חזרתי בתשובה. ברוך השם, אמרתי לו, אין דבר יותר גדול מזה. אבל היום אתה עצוב שאתה לא עושה עבודות של החזון איש? מה אתה עכשיו? מה אתה שבשמיים מחכים שאתה תהיה צדיק, תעבוד את הקדוש ברוך הוא כמו? תגיד תודה, תשמח על זה. אמרתי, שאלתי אותו, תגיד, התפללת היום? הוא אומר, בטח שהתפללתי. הנחת תפילין? ודאי. הוא אומר, אני לא היום מניח תפילין? אתה יודע שאני מניח תפילין. ציצית, התעטפת? הוא אומר לי, ודאי. אמרתי לו, רק על זה אתה צריך לרקוד עכשיו. אתה לא מתבייש? אתה הולך להיות בעצבות, כי היה לך איזה מניעה היום ללמוד את הלימודים כרגיל? אמרתי לו, תיזהר, אתה מפחד מזה שלא למדת. אני אומר לך, תפחד על זה שאתה עכשיו לא בשמחה. על זה אתה תקבל, על זה יתנו לך מכות, לא על זה שלא למדת, על זה שלא למדת היית אנוס. קורה, ואתה לפני 6 שנים, אתה ידעת מה זה תפילין, אתה היית קם בבוקר, לא, סליחה, איזה בוקר, היה קם בצהריים, היה קם בצהריים, מה היית חושב? מה הסדר, לאן אנחנו הולכים עכשיו לבלות, לאיזה מסיבה, איזה פעם, איזה שיגון עכשיו, חפשים את העשב המתאים ליום, כל יום יש לו את העשב שלו, עד לפני 6 שנים, היית חי ככה, עכשיו אתה עצוב שאתה לא עובד את הקדוש ברוך הוא כמו החזון איש? אמרתי לו, אתה לא חושב שזה חוצפה כלפי שוויה? אמר לי, בסדר, מה לעשות? אמרתי לו, הולך עכשיו להתבודד ותרקוד. תגיד לקדוש ברוך הוא, תודה רבה שזכיתי היום להניח תפילין. זה, רבנו אומר, אחד מהתיקוני נפש הגדולים ביותר של האדם, שאדם זוכה לשמוח ולהודות על הדברים הטובים שהוא זוכה לעשות. זה לא פשוט וזה לא מובן מאליו. זה לא מובן מאליו שאדם זוכה בבוקר להגיד לשם תודה, מודה אני לפניך, להגיד קריאת שמע. השמחה הזאת, אחרי ששמחים בזה, זה חשוב מאוד לעשות חשבון הנפש. אבל לעשות חשבון הנפש אחרי זה. וזה נקרא הבחינה השלישית. הצדיק מלמד אותנו את הדרכים האלה. כתוב בליקוטי הלכות, בלכות בשר וחלב הלכה עד. אומר רבי נתן, אפילו צדיקים גדולים שלא קשורים עם צדיק האמת, לא יכולים לעזור לאדם לחזור בתשובה. מדוע? כי הם עדיין לא עברו את כל הדרך על האילן, עוד לא הגיעו לאילן. הם צדיקים אמיתיים, ובוודאי יש להם, הם חשובים והקדוש ברוך הוא אוהב אותם, אבל צריך לדעת, לעזור לנו לחזור בתשובה, הם לא יכולים. ובד בבד, מיד אומר רבי נתן שמה, חול בשר וחלב על החיי, אומר, אבל אדם שמקורב לצדיק, אומר בלשון הזאת, והקטן שבאנשי הצדיק יכול להחזיר את כל העולם כולו בתשובה. מדוע? כי הוא בא עם הדעת של הצדיק. הוא לא בא עם הדעת שלו. הדעת שלנו זה מה, השם מרחם על הדעת שלנו. אז צריך לחבר את הדעת שלנו לדעת של הצדיק. אז ממש מפלסים בתוך כזה תוהו ובוהו, בכזה חושך, רבנו מאיר לנו אור נורא ועצום בדרכים שלנו. עכשיו אנחנו רוצים להגיד משהו לסיום, זה סיימנו את השיעור, אנחנו רק איזה בקשה.
הגיע אליי השבוע יהודי שאני מכיר אותו טוב, אורך השם, משפחה, הוא צדיק, והמשפחה שלו הם מאוד מאוד משפחה טובה של צדיקים. הבת שלו, שגם אנחנו מכירים אותה מאוד טוב, היא מתחתנת ממש בימים הקרובים. מתארסת ואחר כך מתחתנת. ממש בימים הקרובים. והוא יהודי שקשה לו מאוד מאוד לספר על חסרונות ועל צער שיש לו. אבל ממש הגיעו מים עד נפש. וממש בימים הקרובים, ממש בימים הקרובים, האירוסין, ואחרי זה החתונה, ואין לו, השבוע הבא לפני יומיים הוא אמר לי, אין לי שקל אחד. לא לאירוסין ולא לא לחתונה. אנחנו עושים מאוד מאוד השתדלות, וברוך השם זה משפחה ברוכת ילדים, 10 ילדים, וילדים מאוד מאוד טובים. משפחה מאוד קרובה אלינו, אנחנו מכירים אותה מאוד טוב, לא ידענו בכלל שזה המצב שלה. לכן, כל מי שיכול לעשות, לתרום, יש בזה מצווה מאוד גדולה, זה מה שחזל קוראים לזה הכנסת קלה. ממש כל הכסף, כל הכסף שניתן פה הולך ישירות בשביל הקלה הזאת. אני נותן את זה לאבא שלה, זה הולך, הולך לקלה. לכן כל מי שיכול לעזור בזה, תבוא עליו הברכה, ממש לצר, אין להם שום דבר. כפשוטו, אתמול בערב אספנו להם בשיעור, 1,800 שקל, היום בבוקר נתתי לו, יש לו 1,800 שקל. והוא רק ראה את זה, אמר לי, אתה לא יודע איך זה מחיה אותי. זה מ-0 ל-1,800. זה פי אין סוף. 0 כפול אין סוף זה 1,800. אחרת אי אפשר להגיע לזה. אז כל מי שיכול לעזור בזה, תבוא עליו הברכה. אנחנו אומרים, זה ממש מצווה נדירה של הכנסת קלה. הקלה לא בלשון גוזמה, אני רוצה להגיד לכם, אנחנו מכירים אותה טוב, ממש אחת הבחורות הצדיקות שיש בדור שלנו. תמיר, אתה יכול לעזור לנו בזה? לעשות?